בוקר טוב לכם ותודה רבה שהצטרפתם לכנס הארצי של מנהלי בתי הספר היסודיים של האגף לחינוך יסודי במשרד החינוך. כמו רוב האירועים השנה, גם הכנס הזה מקוון, אבל אל דאגה, אתם הולכים ליהנות, ללמוד ולהעשיר את נקודת המבט שלכם לא פחות מבכל שנה. עברנו כולנו ואתם מנהלי בתי הספר אולי אפילו במידה רבה יותר, שנה מאתגרת מאוד, ועכשיו בתקווה שאנחנו קרובים לסוף משבר הקורונה, הגיע הזמן לחשוב על העתיד של החינוך, ולא מדובר על העתיד הרחוק, אלא זה של שנת הלימודים הבאה. קראנו לכנס הזה, בית הספר יוצא מגדרו, כדי לבדוק יחד עם מומחים ואנשי חינוך, איך כולנו יכולים לצאת מגדרנו, ולהפוך את שנת המשבר הזו דווקא להזדמנות של ממש. אז קדימה, פתיח ומתחילים. שוב שלום לכם ותודה שהצטרפתם לכנס המנהלים של האגף לחינוך יסודי לשנת תשפ"א. נפתח עם כמה מילים חמות מפי מנכ"ל משרד החינוך, מר עמית אדרי. שלום לכולם, הינה זלצמן, סמנכ"לית ומנהלת המנהל הפדגוגי, אתי ססי, מנהלת האגף לחינוך יסודי, מרום שיף ידידי, יו"ר הנהגת ההורים הארצית, מנהלות ומנהלי בתי הספר. ראשית, אני מבקש לברך על קיום הכנס החשוב הזה, שעוסק במה למדנו משנת תשפ"א, שנת לימודים בשגרת קורונה, ואיך ניישם את הלקחים לשנה הבאה. הקורונה פגשה את מערכת החינוך בהפתעה. אתם, מנהלי ומנהלות בתי הספר, יחד עם צוותי החינוך, הייתם הראשונים להתייצב ולהיות המקום הכי בטוח לתלמידי ישראל. הייתם מקום של ביטחון, של יציבות ושל חוסן עוד לפני המעבר ללמידה. בהערכות שלנו לתשפ"א הגדרנו מספר יעדים. רציפות הפעלת מערכת החינוך. גייסנו כוח אדם, עוזרי חינוך והרחבות משרות לעובדי הוראה להקטנת הכיתות ככל שניתן. התעצמנו טכנולוגית כדי לאפשר למידה מרחוק לכל תלמידי ישראל, והפעלנו מרכז שליטה לניטור התחלואה וצמצום סגירת הכיתות ומסגרות החינוך. גמישות למנהלי בתי הספר בארגון הלמידה ובמרחבי הלמידה, מענה מיוחד לאוכלוסיות מיוחדות, חינוך מיוחד ונוער בסיכון, מסגרות שיפעלו ברצף גם בסגר. הגדרנו ערך שנתי, הערך שותפות ואחדות. ערך שחשוב לאורך כל השנה, כל שנה, תמיד, בעיקר בזמן משבר. אנחנו רגע לפני פתיחת שנת הלימודים הבאה. היעד המרכזי שאנחנו מציבים לעצמנו לשנה הבאה הוא צמצום הפערים הרגשיים, החברתיים והלימודיים של תלמידי ישראל. את זה נשיג באמצעות שותפות בין כל גורמי המערכת, הרחבת הגמישות הניהולית והפדגוגית לכם, למנהלי בתי הספר, שמכירים הכי טוב את צרכי התלמידים ובתי הספר. דיפרנציאליות, מענים מותאמים לצרכים שונים. הכשרות ופיתוח מקצועי מותאם, הטמעה של תהליכי הוראה ולמידה חדשניים, מתאימים למיומנויות המאה ה-21 וחיזוק החוסן של התלמידים וצוותי החינוך. אני מבקש להביע הערכה עמוקה לצוותי החינוך, להורים ולתלמידים על עמידה מעוררת הערכה באתגרים בשנה שחלפה. מאחל לכם כנס פורה ומוצלח. תודה למנכ"ל משרד החינוך מר עמית אדרי. נפתח עם כמה מילים מאת אינה זלצמן, סמנכ"לית בכירה, מנהלת המנהל הפדגוגי. מנהלות יקרות, מנהלים יקרים. אז איזה שנה עברנו יחד? סגר ראשון, סגר שני, סגר חלקי, תו ירוק, תו סגול, למידה בכיתה, למידה בקפסולת, למידה במרחבים מגוונים. ואיך שנרגענו? סבב לחימה, הסלמה, כל יום. תהפוכות, רודפות תהפוכות. אבל אתם, מ-0 ל-100.
עם הכוחות שמצאתם בכם, הצלחתם לתת את המענה לתלמידים, למורים, להורים. הייתם המגדלור והעוגן של כל אחד ואחת מהאנשים שלכם בקהילה. והיכולת הזאת לראות את מה שנדרש באותו רגע, לתת את הפתרונות, להמציא שגרות חדשות וליצור את הטוב, זו זכות גדולה שלכם. אז על הזכות הגדולה הזאת אני רוצה להגיד לכם תודה מעומק ליבי, ולאחל לכם ככל שתוכלו חופשה נעימה, כי מי יודע איזו שנה מחכה לנו בספטמבר הקרוב. שנה נהדרת ורק טוב. תודה לינה זלצמן, סמנכ"לית בכירה, מנהלת המנהל הפדגוגי. אז מה מחכה לכם במהלך היום הזה? ארבעה פאנלים שיעסקו בארבע אבנים מרכזיות מתוך חמש האבנים של החינוך היסודי. כל אחת מהן היא אתגר שחשוב לפצח לקראת שנת הלימודים הקרובה, תשפ"ב. איך מצמצמים פערים? למידה היברידית בעידן טכנולוגי, למידה רגשית חברתית או בשמה המוכר סל, ואיך שומרים על הקשר שנוצר בין ההורים לבית הספר. בכל פאנל נדון עם אנשי מקצוע, בכירי משרד החינוך, ומנהלים מהשטח. לאורך כל הכנס יהיו פתוחים ארבעה מתחמים בנושא הפאנלים, בהם תוכלו לשתף ביוזמות שלכם, להיחשף לאלו של חבריכם ולשאול שאלות. אחרי ארבעת הפאנלים תוכלו להעמיק בנושאים האלה ובמגוון נושאים נוספים במושבים שאליהם נרשמתם מראש. נסיים את היום המעשיר הזה במעגלי שיח, בהם תפגשו מנהלים ומנהלות מכל הארץ, ותוכלו לדון בנושאים שעלו במהלך הכנס, לשתף בתובנות, לעזור, להיעזר, ללמוד, ללמד מהעמיתים שלכם. יצאנו לשטח, אל מגוון בתי הספר ברחבי הארץ, ופגשנו מנהלים, מורים, הורים, וכמובן תלמידים, כדי לבדוק מה הם חושבים על כל אחד מהנושאים המרכזיים שנעסוק בהם, ובמילים אחרות, איך זה נראה מנקודת המבט שלהם. הסיפור של השנה האחרונה היה שונה מכל מה שהכרנו קודם לכן. הכל היה מאוד מבלבל. התחלנו מקרוב, עברנו לרחוק ושוב התקרבנו. הפנים המחייכות שקיבלנו היו אלה. אבל זו הייתה ההזדמנות של כולנו לחשוב אחרת ולצאת מגדרנו. מה שהצלחנו ללמוד בשנה הזו, לא היינו מצליחים לעשות את זה בשנים. הצורך עזר לנו תוך פרק זמן קצר להגיע לרמת תפקוד מאוד גבוהה. במהלך הקורונה ראינו מול עינינו על המסכים איך הפערים מתרחבים. פתאום ממקום יציב, ידוע, מצאנו את עצמנו בעולם אחר, דיגיטלי, מרוחק. בגלל הסגר הזה שאנחנו היינו לבד עם עצמנו. היו בתים שבהם ראינו מלבנים שמחים בזום, ומלבנים שבהם היה חושך. תלמידי כיתות א' ב' צברו פערים לימודיים. התשתיות שהקמנו ללמידה בקבוצות קטנות מאפשרות לנו היום לצמצם פערים בצורה נעימה ואפקטיבית. היינו צריכים למפות את הצרכים השונים ולדעת בדיוק מה מתאים לכל ילד וילדה ולכל משפחה. הבינו אותם איך להתמודד עם המצבים האלה. כי מסירתי פתן מידתי, הגדלתי נחקק הדפי, הנה סייטרת על הרדבי. יומן הצמיחה עוזר לנו להתפתח את הרגשות שלנו ולחוות אותם עם כלל הכיתה. זה גרם לי ספציפית להבין את המשמעות של עד כמה חברות היא חשובה ועד כמה זה חשוב לשמור על הקשר גם ברגעים הכי קשים. אם יש לילד קשיים כלכליים בבית, קורונה רק העצימה אותם. נוצר מצב שהורים לא יוכלו ללכת לקנות בגדים לילדים. ואנחנו כקהילת דורי בית הספר מגישים מחויבות לסייע למשפחות. אז אמרנו שזה הזמן וזה המקום לצור ארון, והחלטנו להכניס אותו לתוך הבית ספר. בגדים, נעליים, צעצועים, ספרים. כיום ההורים מבינים עד כמה בית הספר יכול להיכנס לסלון ביתם. כמו שאנחנו יצאנו מגדרנו, נכנסנו לתוך הבתים, היום אנחנו מזמינים את הבתים להיכנס לתוך בתי הספר. המורה של נויה הגיעה עם איזושהי יוזמה שכל אחת מהאמהות תעביר איזשהו שיעור שמתקשר למקום העבודה שלה, משהו שיכול להעשיר ולמד את הבנות. והנה יש לי פה הזדמנות לזמן איכות עם נויה ועם החברות שלה. נקראנו לאיזשהו משבר בבית. הבן שלי בחר לשתף את המחנך שלו.
אני מקבל הודעה, המורה עבר עליי משהו, אני חייב עזרה. 10 דקות אני מקבלת מהמורה טלפון שהוא מתחת לבית, הוא בא לקחת אותו להליכה. הוא פינה את כל הזמן שלו בשביל לבוא ולדבר איתי ושאני אוכל לשתף אותו. הגעתי קצת עצובה מהבית, מבואסת, ושמענו בכיתה שיר של יום ודיברנו קצת. אני רוצה שתשתפו אותי בחוויות שלכם שחוויתם היום. גם בלמידה מרחוק קיימנו פתיחת יום וסגירת יום, היה חשוב ומשמעותי לקרב אותם. איזה מספר זה? 27. זה זוגי או אי-זוגי? אי-זוגי. הילדים יום-יום לומדים ברחבי השכונה. אנחנו לומדים הרבה דברים בחוץ, והולכים לכל מיני מקומות, קוראים גם איזה רחובות אנחנו הולכים. אנחנו רוצים שהם יהיו אזרחים מעורבים, שהם יכירו את המרחב הציבורי. אנחנו בנינו כאן שולחנות וספסלים מעצים משומשים. שימוש במרחבים נוספים לטובת למידה בקפסולות, למעשה פתח פתח לעולם הטבע. הייתי רוצה שזה ימשיך, הייתי רוצה שנצא יותר לבחוץ, ועכשיו זה אפשרי, אז צריך לנצל את זה. תיאטרון תמיד היה בפנים, תמיד היה בתוך המבנה, היינו רגילים להופיע בתוך חדרים. יכולתי לוותר, אבל הייתה גם אופציה נוספת. היינו צריכים לפעול בדרכים יצירתיות כדי להפעיל את התיאטרון הזה. עזרנו אומץ והקמנו את סדרת האומנים. ברגע שעשיתי את ההופעות מול קהל בחוץ, זה היה פשוט מדהים. זה הביטחון העצמי שגדל עם התיאטרון. מתוך כל מה שיש לנו, בנינו את התחפושות ואת התפאורה, השתמשנו באמת במשאבים הבסיסיים. בתחום הטכנולוגיה התפתחנו מאוד. למשל באנגלית, הילד ידע שעם סיום כיתה ו' הוא צריך לדעת 1200 מילים. היום הפכנו את זה לאפליקציה חכמה, התלמיד יכול לקבל את המשוב מיידי. אנחנו קיבלנו מחשבים גם מהקהילה, גם ממשרד חינוך, גם גייסנו מתקציבי הניהול העצמי של בית הספר. עכשיו יש לנו עוד נכונות לשלב את המחשב בתוך ההוראה. מה שחשוב שאנחנו ניקח את ההזדמנויות האלה ולא נוותר עליהן. גם כי כבר זכינו בהם וגם אנחנו לא יודעים מתי יהיה המשבר הבא. אני יכולה לספר לכם עוד המון דברים על השנה האחרונה, אבל איך הסיפור הזה יימשך? ומי עוד יצא מגדרו? את זה אתם תחליטו. מדהים לראות אותם אחרי השנה הזאת, את איססי בטוח תסכים מדהים, איתי. מדהים. אנחנו נפגוש אותם לאורך כל היום הזה ונשמע מה שלהם להגיד בכל אחד מהנושאים. עכשיו שלום כמו שצריך, שלום לאת איססי, מנהלת האגף לחינוך יסודי. את תלווי אותנו לאורך הכנס כולו, תציגי ותסכמי כל אחת מהאבנים המרכזיות. טוב, לפני שנצלול פנימה, אפשר אחרי שנה כזו בכלל לשאול איך עברה עלייך השנה, איך עברה עליכם השנה? נס לי בדיוק דקה לפני שהתחלנו פה את השידור, דיברנו על זה שכנראה על התשובה הזאת יהיה כתוב בדפי ההיסטוריה. ואולי תהיה איזושהי הערת שוליים שלנו בתוך מערכת החינוך בישראל. הייתה שנה, כולם מדברים על שנה מורכבת, אני חייבת לומר שהייתה שנה קשה. ולא רק שנה, אלא שנה ורבע. כן. שנה ורבע שבאמת התמודדנו פה עם מציאות מאוד מאוד קשה. ואמא שואלת אותי ברמה האישית, אני חייבת לספר ש... הבת שלי, שלא ראיתי אותה שנה, היא מתגוררת בלונדון, לא ראיתי אותה שנה וואו. שלמה, הגיעה הביתה לפני שבוע, ושמחה גדולה בבית, אחרי באמת תקופה מאוד מאוד ארוכה. וברמה המקצועית, אני זוכרת כל כך טוב את היום הזה, ה-15 במרץ, שהגענו לחדר מצב במשרד החינוך, כי כשיש אירוע חריג, מגיעים לחדר מצב, ושם דיברו על איזה נגיף שנמצא בסין הרחוקה, מה קשור אלינו? מי היה מאמין שזה יפגוש אותנו? כל כך מהר וכל כך מקרוב. אז באמת חווינו שנה לא פשוטה. אני רוצה לשאול אותך, למה בעצם אנחנו קוראים לכנס הזה, יצאנו מגדרנו, לצאת מגדרו? אני חייבת לומר שזה שם שעלה כל כך מהר במסגרת צוות שאנחנו עובדים איתו, צוות בין מגזרי. כולם התפעלו מבתי הספר והצוותים החינוכיים שבאמת יצאו מגדרם, אי אפשר לומר משהו אחר. פשוט בתי הספר יצאו מגדרם בשנה הזאת, ואנחנו... משמע לגמרי, בהרבה מאוד משמעויות. ממש, ביציאה מתוך סביבת הלמידה המוכרת, חדר הכיתה ובית ספר, ובאמת יציאה מגדרם בהרבה מאוד משמעויות, מדהים. ואנחנו רוצים לשמר חלק מהדברים האלה, ואנחנו מצפים שבתי הספר ימשיכו לצאת מגדרם גם בשנה הבאה. אז בואו נדבר על איזה קריאת כיוון. לקראת שנת הלימודים, אנחנו לא נצלול לכל הפרטים, כי אי אפשר, זה נעשה בהמשך, אבל קריאת כיוון לשנת הלימודים הבאה. אז בעצם יש 4 כיוונים מרכזיים, וכל אחד מהכיוונים נמצא בתוך 5 אבנים של החינוך היסודי, אנחנו נשמע עליהם במהלך הכנס. יש לנו את הכיוון של צמצום פערים, שכולנו מבינים שהיה פה
פערים מאוד מאוד גדולים, ואנחנו נעסוק בהם בשנה הבאה. יש את הכיוון של הלמידה הרגשית-חברתית, שכולנו מבינים כבר שנים, אבל בטח בשנה הזאת עד כמה היא חשובה. נעסוק בזה בשנה הבאה. נעסוק בכל מה שקשור ללמידה היברידית, למידה טכנולוגית, על איך מייצרים למידה אחרת, והרווחנו אותה מאוד בשנה הזאת. וכמובן נעסוק בקשר עם ההורים, שצריך להגדיר אותו מחדש, צריך למסגר אותו מחדש, להשתמש בתשתיות שיש לנו, ולהמרים מהם הלאה. אז אלו ארבעת הכיוונים המרכזיים, במסגרתם חמש האבנים של החינוך היסודי, אנחנו נראה אותם בהמשך. טוב, אתי, את כבר תפסת את מקומך לקראת הפאנל הראשון. מעברון קצר, ואנחנו מתחילים, והנושא הראשון של היום, איך מצמצמים פערים. אז אחד האתגרים הגדולים של מערכת החינוך בכל שנה, בוודאי בשנה הבאה, הוא צמצום הפערים, שבא לידי ביטוי בהרבה יותר מרובד אחד. אתי ססי, מנהלת האגף לחינוך יסודי, הבמה שלך. את השיח על צמצום פערים אנחנו מקיימים במערכת החינוך שנים רבות, אבל בשנה הזו אנחנו מדברים על הפערים בהקשר של המשבר שחווינו, משבר הקורונה. למה אני מתכוונת כשאני אומרת פערי קורונה? בעצם מדובר על הפער שבין המקום שבו התלמידים היו יכולים להיות ללא המשבר של השנה הזו, לבין המקום שבו הם נמצאים כיום בעקבותיו. מספיק יהיה להתבונן על תהליך רכישת הקריאה והכתיבה בכיתות א' וב', ולגלות שמספר רב של תלמידים משנה רגילה לא סיימו את התהליך בעקבות המשבר. בעצם המשבר שנוצר בעקבות מגפת הקורונה הרחיב את הפערים גם הלימודיים, גם הרגשיים, גם החברתיים, בקרב כלל התלמידים. קיימת שונות גדולה בין התלמידים, בין הכיתות בתוך בתי הספר ובין בתי הספר, ולכן נדרשת התייחסות דיפרנציאלית במתן מענה מותאם לכל כיתה ולכל תלמיד. חשוב לומר שהפערים האלה ניתנים לסגירה. נדרש זמן כדי לסגור את הפערים שנוצרו. אפשר לצמצם אותם בעבודה ממוקדת, אינטנסיבית וארוכת טווח, ולכן חשוב לי לומר שאנחנו לא מצפים שזה יקרה מיד. מה נמצא אפקטיבי בצמצום פערים, בעבודות, בפרקטיקות של צמצום פערים? פרקטיקה שידועה לנו, ואנחנו מדברים עליה הרבה פעמים, היא למידה בקבוצות קטנות. הפרקטיקה השנייה מדברת על חניכה, שכולנו עושים את זה בבתי הספר, חשוב להמשיך בכך. הפרקטיקה השלישית היא האג'נסי, המעורבות של כל תלמיד ביעדים הפרטיים שהוא לוקח על עצמו כדי להשיג אותם. ההתבססות על הנתונים והמידע באופן שוטף, והגמישות הפדגוגית שניתנה לכם בשנה הזאת, אני בטוחה שכולכם כבר יודעים שלקראת השנה הבאה תעמוד לרשותכם גמישות פדגוגית נרחבת במיוחד בארגון הלמידה. אולי אפשר לומר שהגמישות הגדולה ביותר שהייתה במערכת החינוך בעשור האחרון, וזאת כדי שתוכלו לתת מענים יותר מדויקים ויותר ראויים לתלמידים שלכם. קחו את הגמישות הזאת ועזרו בה כדי לצמצם פערים. אני חושבת שיהיה מעניין בשנה הבאה לראות את הגיוון והשונות בין בתי הספר במערכת השעות וגם ביישום שלה. המפקחים יהיו לעזרתכם בחשיבה, בתכנון וכמובן ביישום. אז מהם העקרונות של הגמישות הפדגוגית כפי שמוצגים במסמך שבידיכם? העיקרון הראשון הוא עקרון ארגון הלמידה. יש ללמד את כל המקצועות המסומנים בכחול במסמך שקיבלתם בהתאם לשכבת הגיל. יש מקצועות שניתן ללמד אותם במיקוד זמן. העיקרון השני מדבר על מיקוד תוכנית הלימודים. תוכנית החובה באשכולות חברה ורוח מוקדה בשנה הבאה במקום 100% פרקי חובה ל-70% פרקי חובה. העיקרון השלישי מדבר על ארגון הלומדים, מגוון הרכבים, רב גילי, דו גילי, מערכת שמותאמת לכל קבוצה, לכל שכבה וגם משתנה. העיקרון הרביעי מדבר על חלוקה וגמישות באשכולות ואולי העיקרון המשמעותי ביותר בגמישות. יש לנו 5 אשכולות למידה, כולל אשכול בחירה, סל השעות בכל אשכול, לכל אשכול סל שעות תוכלו לשחק בשעות בתוך האשכולות, כמובן ללמד באופן בינתחומי, באופן אינטגרטיבי, בתוך האשכול ובין האשכולות, ולנייד סך של 25% מכל אחת מהאשכולות לטובת אשכול אחר. העיקרון החמישי, גמישות במרחבי הלמידה, למידה משולבת דיגיטל, למידה חוץ בית ספרית, למידה פנים בית ספרית, למידה בכיתות ו' בשנה הזו לראשונה, תוכל להיות למידה מהבית, בהיקף של עד 10%
משעות הלימוד, 3 שעות בשבוע. במקביל, פיתחנו עבורכם מספר ערוצים לתמיכה שיסייעו בתהליך צמצום הפערים. ערוץ ראשון מדבר על יש עם מי להתייעץ, אפשרות של המורים להיוועץ עם מומחים מהשטח, תוכלו לשמוע על זה מהמפקחים במחוזות. משימה שנייה היא המשימה ששמנו לפנינו, לתת שיעורים פרטיים ברשת לקבוצות וגם לתלמידים, מישהו לרוץ איתו, תוכלו גם על זה לשמוע במחוזות. בשבועות הקרובים נפרסם את התוכנית שמיועדת לתלמידי כיתות ג', תלמידים שטרם רכשו את הקריאה והכתיבה, וקראנו לה תוכנית יסודות. וכמובן, התוכנית הראשונה שיוצאת לדרך ממש בקרוב, בתי הספר של הקיץ. השנה התוכנית הזאת היא אחד מהמענים שנקבעו לצורך צמצום פערים. המטרה היא שכלל תלמידי בתי הספר היסודיים בכיתות א' עד ו' יחוו עוד 3 שבועות של למידה, לאור צמצום ימי הלמידה והפערים שנוצרו בתקופת הקורונה. בהזדמנות הזו אני פונה אליכם. מנהלות ומנהלי בתי הספר, מבקשת את השתתפותכם בתוכנית ועזרתכם בגיוס צוותי מורים. מביקורים שקיימתי בבתי הספר של החופש הגדול גם בשנה שעברה, ראיתי שכאשר מנהלת בית ספר ומנהל בית ספר הובילו את התוכנית בעצמם, גייסו את צוותי החינוך, התוכנית הייתה איכותית ואפקטיבית מאוד. אני רוצה להתייחס לנושא מעברים. בכל שנה אנחנו מתייחסים לנושא הזה, בעיקר בהקשר של ילדי גנים שעולים לכיתה א', ואנחנו אומרים, התלמידים שלנו לא מכינים את עצמם לבית הספר, אלא בית הספר הוא זה שמכין את עצמו לקראת התלמידים שמגיעים לכיתה א'. אני רוצה להדגיש שהשנה חשוב להתייחס אל כל שלב חינוך כאל תוכנית מעברים בכל הכיתות. כל מורה שמקבל כיתה חדשה צריך להעמיק, להבין מה קרה עם הכיתה הזאת, בזמן התקופה הזאת של הקורונה. אילו הרגלי למידה יש להם? האם הם חוו קשיים ייחודיים, מקרים יוצאי דופן? אני מקווה שהתוכנית שפורסמה נמצאת בידיכם, במידה ולא, כמובן ניתן למצוא אותה באתר של האגף, ואני מאחלת לכם המון המון הצלחה במטרה החשובה הזו של צמצום הפערים. בהצלחה. תודה, אתי. שלום לתמיר ליאון, אנתרופולוג יישומי, מומחה לתרבות ילדים ונוער. שלום לדוקטור מיכל טביביאן מזרחי, סמנכ"לית אסטרטגיה ותכנון במשרד החינוך. שלום גם לאייל רם, סמנכ"ל מנהל עובדי ההוראה, ולדורית נדלר, מנהלת בית הספר ניצני המדע ברחובות. כמו שכבר ראיתם, פגשנו לקראת הכנס תלמידים, מורים, מורים, מנהלים מרחבי בתי ספר השונים בארץ, והנה מה שהיה להם להגיד על העניין הזה שנקרא צמצום פערים. הקורונה הגדילה את הפערים בין התלמידים. ראינו מול עינינו על המסכים איך הפערים מתרחבים. נוצר ריחוק שפגע בהם באופן אישי וחברתי. זה הביא אותנו להבנה שזאת חובתנו בבית הספר לדאוג לילדים אלה. להחזיר להם את התחושה הזאת של שהם לא לבד. אנחנו יושבים וחושבים איך לצמצם את הפערים שנוצרו באמצעות הלמידה הדיפרנציאלית. הצלחנו לייצר תוכניות, למפות את הצרכים השונים ולדעת בדיוק מה מתאים לכל ילד וילדה ולכל משפחה. למצוא פעילויות שמקרבות על מנת לצמצם את הפערים שנוצרו מבחינה חברתית. ומי מהילדים שצריך לתת להם ארוחה חמה? ומי עם ההורים שצריך לעזור להם ללמד אותם, ללמד את הילדים שלהם? כי הם עכשיו המורים ואנחנו צריכים לתמוך בהם. צוותי מורים הפכו לעצמאים. הם יודעים היום לתעדף את התכנים הנלמדים, למקד את המטרות הלימודיות, על מנת לצמצם פערים לימודיים שנוצרו. לתלמידים שהם מנותקי קשר, אנחנו הגענו אליהם הביתה 2-3 בשבוע, ולימדו אותם מקרוב. גם מבחינת אמצעים טכנולוגיים, הצלחנו לצמצם את הפערים בעזרת שיח, בעזרת עבודת צוות, שיתופיות. הבנו שנתוני הרקע של הילדים במשפחות משפיע על הפער ומגביר את הפער בין התלמידים. והאתגר הזה של צמצום הפערים שמלכתחילה הוא אחד האתגרים המרכזיים של מערכת החינוך הישראלית, הוא עומד בפתחנו בצורה הרבה יותר מעמיקה ונצטרך להידרש לכך. ונדמה לי שהציטוט הזה מהדהד, ואני רוצה לשאול אותך, תמיד היו פערים, זה חלק מהמאבקים שכבר מתנהל שנים במערכת החינוך. השנה הם החריפו באופן אקספוננציאלי, כמו שאומרים?
הפערים השנה הם קודם כל אצל כולם. כולנו חווינו משבר גדול. גם המורים באיזשהו צורך ופער, גם התלמידים באיזשהו צורך. וזה לא רק בהיבטים של למידה, של ידע, זה בהרבה מאוד היבטים של רגש, היבטים חברתיים. ולכן הדבר הזה הוא מאוד גדול ומאוד משמעותי. דבר אחד שאת אומרת לעצמך, אנחנו לא נוכל להתעלם ממנו עכשיו כשמתכננים את השנה הבאה, בהקשר הזה של הפערים. אני חושבת, אני לא אוהבת את המילה הזאת, צמצום פערים, אני יודע על האמת. Okay. יש בזה משהו שהוא קצת... מתנסה? לא, הוא בעיניי אפילו קצת מיושן. אוקיי. Okay. במובן הזה שיש פער וצריך לרוץ ולצמצם אותו. אני חושבת, אנחנו חושבים במשרד החינוך, שיש כאן תהליך שהוא ספירלי, שהוא הדרגתי, שהוא דווקא מזמן לנו הזדמנות לא לרוץ ולהשיג משהו שקבענו בעבר, אלא לחשוב מחדש על תהליכי הלמידה, על תהליכי הערכה, על מה באמת חשוב לילדים, מה חשוב להתפתחות שלהם, לגדילה שלהם. זו הזדמנות ענקית. זהו, העניין הזה של ההזדמנות זה עוד עניין שאנחנו נפתח אותו פה, כי ממשבר להזדמנות זה הדבר שצריך לעשות עם השנה הזו, שקוראים לה שנה מבוזבזת, אסור שהיא תהיה שנה מבוזבזת. מה המגמות שאת מזהה? לאן זה הולך? כן, יש כמה וכמה מגמות, אני אדגיש ארבע מהן, הן לא כולן, אוקיי. ומה שחשוב אולי להגיד בהקשר הזה, שאלו מגמות שהואצו והתחדדו בתקופת הקורונה, אבל הן לא באמת חדשות. אוקיי. אז דיברתי קצת על הנושא הזה של תהליכי למידה והערכה, הרבה יותר למידה עצמאית, שזו מיומנות שצריך להמשיך ולפתח אצל הילדים, זו מיומנות שתעזור להם אחר כך בחיים עצמם. הנושא של למידה שיתופית, הם למדו הרבה בקבוצות קטנות, והם למדו איך לעשות את זה אחרת, שלא לדבר על הדיגיטל וכדומה. אני רוצה להדגיש דבר נוסף, שזה החשיבות של הממד הרגשי-חברתי. המורים היו מבינים שלמידה היא בתוך קשר. יש לזה משמעות אחרת, ורק אם נוצר קשר, יכולה להתפתח למידה קוגניטיבית מסדר גבוה. ואני אדגיש עוד שני שותפים מרכזיים. ההורים שנכנסו לכיתה, ואני חושבת שאנחנו מבינים היום דברים אחרים לגבי השותפות עם ההורים, וכמה היא חשובה. והדבר האחרון זה צוות המורים. הם חוו שינוי מאוד גדול, גם בתחושת המסוגלות שלהם, ביכולת לפרוץ את הגדר של עצמם, אבל גם בתחושת הלחץ והשחיקה, שחייבים לתת לזה איזשהו מרחב, רגע לפני שרצים לפתיחת השנה הבאה. וואה, כן, להספיק גם את זה. יש הרבה בכלל לעשות עיבוד ופרוססינג, זה בטח גם. עוד יקרה שנים קדימה, ולמידה תוך כדי תנועה נקרא לזה ככה. יש תוכנית אוטונומיה ומתווה גמיש למנהלים, איך זה הולך לבוא פרקטית לידי ביטוי? כן, אז יש אולי נאמר שלושה ממדים מרכזיים שהם חשובים. הדבר הראשון שאנחנו שמים על השולחן זה דמות הבוגר. אנחנו מדגישים שלושה ממדים, ידע, מיומנויות וערכים. ואת הדבר הזה כבר דיברנו הרבה מאוד במערכת. אני חושבת שמה שהיום מאוד ברור, שהם מאוד משולבים יחד, והדגש הוא דגש על שלושתם, לא רק לרוץ ולהשלים את הידע. הדבר השני זה הגמישות, והיא זו שמאפשרת לשנות את תהליכי הלמידה. הרבה מאוד גמישות באיך מחלקים את השעות, איפה לומדים, בבית, בחוץ, בספרייה וכדומה. הדבר האחרון זה מיקוד. לא צריך להסתיק את הקום. אנחנו נצמצם את תוכניות הלימודים באופן שיאפשרו להתמקד ולהעמיק. יותר מזה, אנחנו אומרים למורים, תתמקדו בהיבטים רגשיים, חברתיים, בלמידה עצמית, ובכל מה שקשור לאוריינות שפה, כי זה הבסיס שעליו נבנה הכל, בעצם. אנחנו בטח עוד נרחיב את העניין הזה, גם כשניגע בסל וגם כשניגע בטכנולוגיה, בעולם אימברידי וכו'. אני רוצה לשאול אותך, תמיר. בעבר נהגנו לדבר על זה שמצב כלכלי בבית, הוא זה שמכתיב את הפערים. השנה נוספו על זה כמה מורכבויות, נכון? כמה מחשבים יש בבית, למי יש הורה שפנוי לשבת איתו וללמד אותו, מה יקרה אחרי שיגמר החלט? מה יקרה אוטוטו, נכון? מה יקרה למצב הכלכלי הזה? מה אתה חושב? מבחינת השינויים שאנחנו הולכים לראות בזמן הקרוב, אז אני אגיד זה ככה. אם היית לוקח מחנכת כיתה, שחינכה כיתה שנתיים, שלוש, עד הקורונה, והיית אומרת לה, ילד בכיתה, בואי תנסי לראות איך הוא יהיה בשנים הקרובות, התנהגות סיכונית, איך הוא יתקדם. מה שהייתה אומרת אז ואחרי הקורונה, יכול להגיד דברים אחרים בגלל כמה אמת. המצב הכלכלי, לפי מחקר שנעשה, שליש מהנוער דיבר על זה, שאחד מההורים שלו או פוטר או בחלט, או שהמצב שלו הוא רע. בוודאי. בסוף יוני, עד עכשיו המדינה כמובן החזיקה את כולם עם הראש מעל המים, סוף יוני נגמרים המענקים, ואז נראה את הבעיה. כן. והמצב הכלכלי הוא קטליזטור, להרבה דברים אחרים, אנחנו רואים את הגל של הגירושין שהתחיל, זה דברים בתוך המשפחה, מה שציפו לו, אנחנו רואים על הקונפליקטים בתוך הבית, והדברים הולכים לשנות. זה הדבר הראשון. הדבר השני הוא התאמה
שהייתה ללימודים מרחוק, אוקיי? מסתבר, אני חושב שמכון מקינזי במעריך שבארצות הברית נשרו מיליון ילדים מערכת החינוך, זה המספרים ששמעתי. יש ילדים שאיכשהו הסוג למידה שהיה, וגם הזום, אני אגב בעד למידה היברית דרך אגב, אבל אני לא חושב שהזום למשל הוא כלי מתאים, הוא לא... אנחנו עוד נפתח את העניין הזה במושב שמדבר על טכנולוגיה. זאת אומרת, יש ילדים, וגם אנחנו לא מבינים, אנחנו רואים גם עכשיו, שהרבה ילדים איבדו, אני רואה את זה גם בדברים שהם אהבו, את החשק לעשות, כולל אגב בספורט, דברים כאלה, כאילו, אז זאת שפעם דיברו על זה שאישון קנאביס עושה לך אפקט אמוטיבציוני, שלא אכפת מכלום, אתה רואה הרבה ילדים שפעלו בתוך ספורט, דברים שהם אהבו, ואיכשהו פחות זה שריר. להם, רחוק מעין, רחוק מהלב. זה שריר, זה חוזר. לגמרי. זה חוזר, עכשיו, אבל צריך להחזיר את זה. עכשיו, כשהשריר הזה בא אצל ילד, שהשריר עוד לא מפותח, וצריך... אז אתה רואה שהרבה ילדים סטו לכיוון אחר, ועכשיו צריכים לראות, מה... זה שני הדברים המרכזיים. ההתאמה ללמידה שהייתה, והמצב הכלכלי. אז בוא נדבר על רפואות ומרפא לעניין הזה, ופה אתה מדגיש את השילוב בין החינוך הפורמלי והלא פורמלי, ובתור מי שהייתה בצפים. נגיד, והיה לזה ערך משמעותי בחיים שלה כאדם שהולך ומתבגר. איך אתה רואה את החשיבות שזה עכשיו היום? אני רוצה להגיד משהו על כל המצב החברתי רגשי. כשאנחנו מסתכלים על מיומנויות, למשל לשוק העבודה, הרבה מאוד שנים, אינטליגנציה חברתית מובילה בזה. הילד יכול להיות גאון על עם 5 דוקטורטים, אם הוא לא יודע להסתדר, להתחבב בעבודה, אין לו סיכוי, גם לא במשפחה שלו, היא גם קבוצה חברתית. נכון. עכשיו, הבית ספר חשוב להגיד, לדעתי, גם יסודי לא נבנה, לא משנה איזה בית ספר, מראש למצב, שבתי ספר נבנו בחוץ, היו שכונות פועלות פועמות, הילד עשה את זה בחוץ. יסודי קצת יותר מעל יסודי בטוח, כי איכשהו מחנכת, או יותר עם האנשים, לכן ההפסקה דרך אגב, היא דבר יותר חשוב מבחינתי משיעור, הפסקה אי אפשר להשלים, שיעור אפשר להשלים, אוקיי? היום אני נכנס, אני מדבר עם מנהל בית ספר, אני שואל אותו או אותה, האם אתה בכלל יודע, והרוב לא יודעים, האם אתה בכלל יודע, כמה ילדים פוקדים איזשהו מקום לא פורמלי אצלך. האם אתה מכניס את תנועות הנוער, למשל, בדלת הראשית, דרך אגב, היום מקומות עבודה שואלים, הם לא שואלים מה למדת דרך אגב היום, בהייטק, אני עובד במקומות עבודה כל הזמן, ואם לא שואלים על ההשכלה שלך, שואלים, היית, תספר לי על איפה הצטיינת, אם היית צופים, או תנועת נוער, שואלים היום בהייטק, אני עובד עם ג'אריות. כי אנחנו יודעים איזה שאלות שואלים, כי אתה כבר יודע מי המיליה שלו, אתה יודע הרבה דברים עליו, אתה יודע מה הוא למד, איך הוא מתכנן, דברים שפעם היינו לומדים בשכונה, והיום זה המקום היחידי, אני יכול להגיד חד משמעית, ששם אתה סוגר פערים. אנחנו רואים את זה בצורה משמעותית. ובעצם זה דיון שפתוח לכולכם, מי שרוצה להוסיף איזה מילה, דיברנו על משבר שהופך להזדמנות. סמן לי את זה רגע בעת לייזר. איפה ההזדמנות פה, במשבר הזה? אוקיי, אם אני רוצה לעשות מצב חברתי רגשי, אני צריך לעבוד בקבוצות הרבה יותר קטנות. אין מה לעשות, זה ברור. השקעה בלתי נתפס במגזר הערבי, חד משמעית, זה מתבקש, צריך פה לצמצם. ואם הייתי אומר עוד, הורדה עוד יותר משמעותית, ודיברתם על זה כולכם למעשה, את הכוח לשטח. אם ראינו פה בכל המצב הזה, אז השלטון המרכזי בכלל, גם משרד החינוך הוא גם חלק מן, וחלקו לא באשמתו. דרך אגב, מנהלו בתי ספר, ופה יש לי דוגמה, ביום שישי יצאו עם מערכת השבוע, במוצאי שבת שינו אותה. כן. אוקיי, זאת אומרת, ראית שצריכים להוריד כמה שיותר, כוח לשטח. עכשיו, אני יודע שזאת מגמה, גם שמעתי אותך מדבר על זה, זאת מגמה הרבה שנים במשרד, להוריד את הזה, צריך לעשות פה עוד פוש, ולדעתי, אני לא מכיר את המספרים, אני יכול להגיד במספרים שלפני 4 שנים שבדקתי את זה, בתקציב, כי בסוף אני חושב שהכל זה כסף, בתקציב, ופה בטח תקני אותי, כי בטח אני טועה, אני אולי מיושן, מי שעומד מול הילדים, זאת אומרת מנהלים, מורים וכולי, קיבל פחות מי שמקבל נגיד מערכת החינוך בניו יורק, למשל. אני חושב שזה היה 7% מול 1.6 שיורד לשטח. אוקיי, זאת אומרת שלא יורד לשטח, סליחה. אתה אומר, הכל צריך בסוף לרדת לשטח, ויש לזה תוצאות. אני רוצה לצרף אלינו את דוקטור מירי שליסל, יושב ראש המזכירות הפדגוגית של משרד החינוך. שלום מירי. שלום לך נסלי, ושלום גם לכל חברי הפאנל. אז בואי ותשמעי יחד איתנו שאלה מהשטח, של יגאל עריכה, מנהל בית הספר הממלכתי החדש בחריש. שלום, קוראים לי יגאל עריכה, אני מנהל בית הספר רונה רמון בחריש. בית הספר הוקם בשנה שעברה עם 300 תלמידים, ובעקבות זה האוכלוסייה שלנו מאוד מאוד מגוונת, גם מבחינת הרקע הסוציו-אקונומי, וגם מבחינת היכולות האקדמיות. אנחנו הולכים במחצית הזאת על פרויקט שקראנו לו החמישייה הסודית, שבו כל מורה בעצם בוחר לעצמו 5 תלמידים, שהוא שם עליהם את הדגש במחצית הזאת, ומנסה לקדם אותם. הוא שם בעצם פוקוס על 5 הילדים האלה,
כדי לראות איך הוא נותן להם מענה בכל מיני דרכים. השאלה שאנחנו רוצים לשאול היא לגבי תוכניות הלימודים. האם יהיה ניצול של טריפת הקלפים הזאת בעצם כדי לבחון גם את תוכניות הלימודים? מה בתוך תוכניות הלימודים הוא רלוונטי ומה לא? האם הכל מדויק ונכון ורלוונטי לילדים בתקופה הזאת, במאה ה-21 בכלל ובימי פוסט קורונה בפרט? תודה רבה על ההקשבה. מה את אומרת? מה את משיבה? תוכנית הלימודים מתמקדת באופן טבעי בתוכן, בידע. ואנחנו רוצים לשנות את זה. אנחנו רוצים להפוך אותה לממוקדת בלומד. ולכן אנחנו רוצים לקרוא לה תוכנית למידה. היא מבוססת על ידע, היא מבוססת על תשתיות, אבל מעבר להם אנחנו רוצים שתלמידים יתנסו בדרכים שונות של למידה. למידה בינתחומית, למידה עצמאית, למידה סביב רעיונות גדולים, רלוונטיים לחיים ולעולם. וכל הדברים האלה דורשים זמן, הם דורשים מקום בתוך זמן הלמידה בבית ספר וגם מחוץ לבית הספר, הם דורשים זמן בתוך הלמידה בבית ספר ומחוץ לבית ספר, ואין ספק שלכן תוכניות הלימודים שלנו צריכות להשתנות בשביל להתאים לתוכניות למידה שמותאמות ללומדים של המאה ה-21, שאלה הם הילדים שלנו. מילה אחת אני רוצה להגיד על צמצום פערים. צמצום פערים מתחיל ביכולת שלנו לצמצם את הפער בין הילד לבין התפיסה שלו את עצמו ואת היכולת שלו. תוכניות למידה יעמידו לילדים הזדמנויות חדשות ללמוד בדרכים רלוונטיות ומשמעותיות להם יותר, ואני בטוחה שבטווח ארוך הם גם ייצרו תהליכים מאוד משמעותיים של צמצום פערים, כל ילד ביחס לעצמו וביחס לחברה שבתוכה הוא גדל בעתיד גם לפעול. תודה רבה למירי. זה משפט מעניין לצמצם את הפער בין הילד, מה שהוא מסוגל, לבין מה שהוא חושב על עצמו. אפרופו מה שאמרת בהתחלה, שצמצום פערים זה אולי מונח טיפה מיושר שצריך לחדש ולרענן אותו. מישהו רוצה להגיד מילה על הדבר הזה? כן, אני אשמח אני חושב שהסיפור הגדול הוא באמת לצמצם את הפער בין מה שהמורה חושב שהוא עושה למה שהילד חווה. זאת אומרת, עוד איזה ניסוח מחדש של העניין של צמצום פערים. הסיפור בעיניי זה להסתכל... שאתה משקיע 100%, שלא לדבר על 200, 300, 400%, אבל כמה מקבל הילד? בדיוק. האם אתה יודע גם כמורה בכלל מה קרה עם הילד באותו זמן? ולכן הסיפור הגדול הוא דווקא להסתכל על ההזדמנות הגדולה שקרתה פה למורים. המורים, בין הסגר הראשון לשני לשלישי, עשו קפיצת מדרגה ענקית בהוראה שלהם וביכולת שלהם לתת מענה... אפרופו עקומות למידה. עקומת למידה אדירה. עקומת הלמידה הזאת נסמכת על היכולת של מורה לחקור את מה שהוא עושה, את ההוראה שלו, ואת הלמידה של התלמיד, ולזהות את ההקשרים ביניהם, ולשפר בעצם, אנחנו קוראים לזה חקר פרקטיקה, לחקור את הפרקטיקת ההוראתית שלו, ולייצר שם מענה מיטבי, על סמך מה שהוא רואה שקורה לתלמיד. בעיניי השנה הזאת הייתה שנה אדירה של עקומת למידה, ואם המורים ימשיכו בעקומת הלמידה הזאת, גם בחיי השגרה, לא יחזרו אחורה, אלא יקחו את זה קדימה, בעיניי זה אפילו יותר חשוב ממה לומדים וסביבת העבודה, אלא ממש בתוך המפגש הזה של המורה. שנקרא ללמוד, ללמוד, זה הדבר ללמוד, הכי ללמוד, חשוב שיש. ללמוד, לפתח את השריר הזה של למידה מלמידה. אני רוצה, כן. אני רוצה ככה להוסיף לדברי על, ולדברים שמאוד נכונים שנאמרו ככה, קודם, מהשטח באמת אתה רואה שהייתה כאן הזדמנות וקפיצה דרך מטורפת. זאת אומרת, בהתחלה יש פאניקה מאוד גדולה, זה טלטל את כולנו, אמרנו לעצמנו, מה הדבר הזה ואיך בכלל מתחילים ומאיפה, ובסופו של דבר אנחנו בהחלט היום ככה, שנה וקצת אחרי, אני יכולה לומר כבית ספר וכמנהלת בית ספר, שעברנו תהליך מאוד מאוד משמעותי, באמת באמת צמיחה, המקום הזה שהתחדד מאוד הנושא של הדיאלוג בין הילד למורה, הקשר נהיה הרבה יותר אישי מבעבר, אנחנו כבר לא מדברים רק על התכנים, אנחנו מדברים גם על הדרך שתוביל אותנו, ואנחנו שואלים את עצמנו, מה קורה שם בתהליך הלמידה, שמתרחש אצל התלמיד, שבאמת יכול להיות זה שיצמצם את הפערים, ייתן את ההזדמנות. עכשיו קחי אותי רגע לדוגמאות, מהשטח, מהחיים, מבית הספר. הרגע שבו את, נגיד צמד המילים צמצום פערים, או המילה פערים, ככה מהבהבת לחזק, אני מניחה בתחילת המשבר הזה. למשל, למי יש מספיק מחשבים בבית כדי בכלל לקיים את הלמידה, או מי יש הורה שיכול לשבת איתו ולעזור לו ללמוד, ואז תתני לי גם את התרופה. מה עשיתם? איך הברקתם? אז השלב הראשון הוא קודם כל איסוף הנתונים. אתה לא יכול לקפוץ לתוכנית לפני שאתה יודע בכלל על בסיס מה אתה מסתמך. אז זה באמת למפות ולראות למי יש אמצעי קצה. על זה ילדים בכלל מדברים איתם זומים ואין לו בכלל מחשב בבית. השלב השני הוא באמת לראות מה הפערים ובאיזה תחומים, וגם להבין אולי קצת מה הייתה הסיבה שלהם, כדי לדעת לדייק את הפתרון שאתה רוצה.
וכמו שאמרו פה קודם, הנושא של התשתית האוריינית מאוד מאוד חשוב. לדוגמה, כפתרון אחד, לקחנו מורים שמלמדים באלף בית, כן. שההתמחות שלהם היא הוראת הקריאה, ונתנו להם ללמד בכיתות הגבוהות, מה שבדרך כלל מורים לא מגיעים ללמד, כי אלף בית מלמדים קריאה. זאת אומרת, הלכנו על מיקוד המורים, בחרנו את המורים עם ההתמחות שלהם, עם הניסיון שלהם. הייתה פה חניכה גם מדהימה לתהליך בין המורים הוותיקים לצעירים, שדווקא פה ראינו שגם אם מורה ותיק עם 20 שנות ותק, הוא לא מאוד טכנולוגי. בהשוואה למורה צעיר שרק נכנס למערכת, ופתאום יש לו כל כך הרבה כישורים וידע, הוא יכול היה ללוות, מה שפתאום היה משחק תפקידים הפוך, ללוות מורה צעיר, מורה יותר ותיק, ולסייע לו בכל המהלך הזה של ההיכרות הטכנולוגית. זאת אומרת, הראייה הייתה, זה היה צריך לראות בו זמנית. כן. מאוד לכל הכיוונים, בכל התחומים, ומאוד לעומק. כן. הפער הכי גדול מבחינתי זה, ההורה בבית, כמה יש בן אדם בבית שאומר לילד מה העניינים, מה קורה ואיך שהוא עוקב, וזה השאלה, כמה הוא אינטואיט, זה לדעתי הפערים הכי גדולים היו שם, שאין okay. מבין זאת המשימה. אגב, אני... בין ההורה למורה. כן, אני אגב סקפטי לגבי ההצלחה מעבר, כי המוח האנושי פועל מתוך מצוקה, והשגרה ניכנס אליה מהר מאוד, ואם לא יהיו מהלכים גדולים השנה, בוא נהיה אופטימי. הם יגברו. בוא נהיה אופטימי. אני אופטימי, אבל השנה... לא, צריך לשמר את הדבר הזה, אין ספק, את כל הכלים שהתחדדו נורא במצב הכמעט הישרדותי הזה שהיה בהתחלה. אין פה שום דבר שהיה ישן. אנחנו עבדנו, מערכת החינוך עבדה. אי אפשר להגיד שלא. היינו מאוד טכנולוגיים, יצרנו קשרים ודיאלוגים ילדים, כתבנו תוכניות, מיפינו צרכים, תמיד. היה כאן איזשהו משהו לחזור רגע לעוגנים, במקום להיבהל, לפחות בתהליך שאני יכולה לומר עליו את הספר שלי. הבעלה, כפי שאמרתי, הייתה, אבל זה שנייה להתעשת, לחזור לעוגנים, לראות, להישען על העוגנים המוכרים, ומהם, כמו שאמרת, לחדד, לדייק, להעמיק, אבל הייתה תשתית. והקפיצה היא גדולה, אין ספק. אני, מותר לשאול אותך שאלה בכובע של אבא כזה? כן. לא רק בכובע השני? זה היה הכובע המרכזי השנה. איך עם שני ילדים ביסודי? חווית את הדבר הזה גם מהבית? כן, אז בוודאי. אני חושב שכמו שאנחנו רואים בין המשבר להזדמנות, גם המשפחה שלי לקחה את זה ככה. זאת אומרת, היה מקום שהיה אפשר להשתבלה ולהגיד אוף ומשעמם וכו', או פתאום לזהות מרחבים אחרים, אם זה שכנים חדשים, הגינה שפתאום הפכה להיות עולם של חקלאות שלם, אם זה המקום שהבן הגדול היה צריך לקחת, גם יש להיות בת קטנה עוד בגנים, והיה צריך פתאום לשמור עליה, לנו אמר, אתה לא הולך לחברים כל עוד אנחנו עובדים, כי גם אשתי ואני בעולם החינוך והיינו חייבים לעבוד. היה געגוע בשלב מסוים. גם אצלכם, מה שנקרא, מורים צעירים ומורים ותיקים, התאחדו ביחד בתוך המשפחה כדי לעזור. ממש חוו את זה מאוד. אבל אני חושב שזאת הייתה תקופת פריחה משפחתית, אפילו שעבדנו נורא קשה, הייתה גם תקופת פריחה משפחתית, וצריך בכלל להסתכל לא רק על המצוקות והפערים, בסך הכל הרבה אנשים חוו את זה גם כתקופה מאוד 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 חיובית. וצריך רגע גם לזהות מה היה בתוך הדבר הזה חיובי, האם אני עוד פעם מוכן להמשיך לצאת ב-6 בבוקר ולהגיע ב-8 בערב, או שאת הפגישה הראשונה אפשר לעשות בזום בדרך לירושלים. דיברת מקודם על כך שבעיניך צריך להתחדד רגע על השאלה של האם צמצום פערים, זה בכלל שאלת כמה אני כמורה נותן וכמה הילד מקבל. איך מורה יכול לזהות את הדבר הזה? אז זה באמת הקישור הזה, השריר הזה, של דיואי או דיבר הזה, דיואי גדול הפילוסופים של החינוך, דיבר הזה שמטרת החינוך היא לשכלל את המיומנויות של למידה מהניסיון. וגם המורה, האם הוא יודע לשכלל את ההבנה שלו מעוד שעה ועוד שעה שהוא מלמד, מה קורה שם לילדים? קודם כל הוא צריך לחפש את זה. אתה אומר הדבר הראשון, בוא תחפש את זה. הוא צריך לחפש את זה, הוא צריך לרצות את הדבר הזה, והוא צריך בעיקר קבוצת עמיתים, שבה הוא מרגיש בטוח, שהם יכולים גם להדהד לו ולשקף לו איכן הוא נמצא. וזו המשימה המרכזית שלנו בעולם הפיתוח המקצועי של מורים, זה איך מורה עושה חקר פרקטיקה עם קבוצת עמיתים, בתוך בית ספר או מחוץ עליו. אז אתה כבר ענית על השאלה שאני בעצם רוצה לשאול את כולכם לפני שאני אפרד, ענית על השאלה איך אפשר לצאת מגדרנו כדי להתמודד עם צמצום הפערים, ואני עכשיו מפנה את השאלה הזאת עליך. אני קודם כל חושב על המשאבים, לאפשר הלמידה בקבוצות קטנות, לאפשר תוכנית באמת, כמו שנאמר כאן קודם, מה העיקר ומה התפל, מה באמת חייב להילמד ומה לא, להתמקד יותר בכישורי החיים, בדברים שהם יותר הרלוונטיות, שילד יוצא בוגר ידע ערכים מיומנויות נכון, אבל מה הוא מקבל באמת ברמה הפרקטית, ויש המון דברים שאפשר היה לוותר עליהם. טוב, מה אתה אומר? להתמקד. תקפסה לי את זה בקפסול. פעם חשבתי שהמקצוע, אני לא הייתי זונח את הידע, זה נורא פופולרי להגיד את זה, אבל אני רואה את האנשים שמגיעים הידע למקומות עבודה ומה זה עושה להם. לא את היכולת ללמוד גם את הידע עצמו, ואני לגמרי מסכים שהסוג הלימוד הכי חשוב שצריך אותו, הוא שפה.
השפה, ההתמקדות בשפה, היכולת של אדם השנייה, שאיך הוא מציג את עצמו, אנחנו אומרים אינטליגנציה חברתית, איך הוא מבטא, שפה זרה, אתה לומד ככל ששפת אם שלך יותר טובה, וזה הדבר, צריכים לשבת על זה, okay. כולל הספרים וכל הדברים. מה את אומרת? לשבור מבנים. אני אדבר מאוד בקטן, אבל לשבור מבנים רגילים, של 45 דקות שיעור, של 5 שעות בשבוע, שהכל מורה עומד ומלמד, שתמיד הכל באותה כיתת אם, לנסות לחשוב אחרת ולשבור את המבנים האלה, לדעתי זה יכול לשנות הרבה מהדברים שדיברנו עליהם כאן. ואז את הזמן הזה שנותר אפשר להשקיע אחרת. בדיוק, בדיוק. במקום ללמד כיתה אחת 45 דקות, אפשר להחליט שמלמדים 100 ילדים בהקנייה 20 דקות, ואז יש לנו יותר מורים ללמד בקבוצות קטנות של 15 ילדים. לחשוב כל הזמן איך שוברים מבנים, זה נראה בעין. ולחתור על האחד מול אחד הזה, זאת החתירה? לחתור לשם? שאפשר, צריך להגיע גם לאחד מול אחד. ואפשר גם להגיע לחמישה בקבוצה. וזה נראה אחרת, אבל כל הזמן להיות בקבוצה של 30, זה לא מספיק טוב. טוב, משפט סיכום? יכולת האדפטיביות של המורה, זה הסיפור, זה המקצוע הזה, זה הוכח השנה, ובגלל זה אנחנו רואים שיש גם עלייה גדולה באנשים שבאים להוראה, כי הם מרגישים שזה המקום שהמתחדש הזה. יפה. טוב, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה. תודה לתמיר לאון, דורית נדלר, דוקטור מיכל טביביאן מזרחי, ואייל רם. תודה רבה לכם. אנחנו בכנס בית הספר יוצא מגדרו. הדיון הבא ייגע בתחום שבו כולנו הרגשנו את הקפיצה וההתקדמות הגדולה ביותר בשנה האחרונה, וגם מי שחשש בהתחלה כנראה הצליח להשתפר, להסתגל, אולי אפילו ליהנות, ואני מדברת כמובן על למידה היברידית בעידן טכנולוגי, את איססי מנהלת האגף לחינוך יסודי, זו הייתה שנה של אתגר וגם של קפיצה אדירה. המושג אוריינות כבר מזמן התרחב. לצד האוריינות השפתית, יש לנו גם את האוריינות המתמטית, האוריינות המדעית, ולצידן גם אחות צעירה, שעד לא מזמן התחלנו לדבר עליה, והיא האוריינות הדיגיטלית. כבר במתנה של שנת הלימודים תש"פ, אם אתם זוכרים, כתבנו שאנחנו ממליצים שהאוריינות הדיגיטלית תהווה חלק מתוכנית הלימודים בחינוך הלשוני. המלצנו על נפח של כ10% מתוכנית הלימודים, ורק בחינוך הלשוני. היום אנחנו מבינים שהשילוב של הלמידה הדיגיטלית הוא חלק בלתי נפרד של הלמידה. אנחנו לא מקמטים את מספר השיעורים, והוא ממש חלק מתוך תוכנית הלימודים. גם אני חייבת להודות שהתבוננתי משתאה על המנהלים, עליכם, על צוותי החינוך, שהובילו לא פחות ממהפכה. מהפכה שבה המורים הפכו להיות טכנופדגוגים. לשמחתי בשנה הזו, משרד החינוך אפשר את התשתית הזאת. דאגנו להוסיף מחשבים לבתי הספר. אין בית ספר שלא קיבל מחשבים. 150 אלף מחשבים חולקו בכל רחבי הארץ. אולי לא מספיק, אבל קיבלתם, ובכל בתי הספר יש מספיק מחשבים. חוקרים מספרים שהצלחנו ככל הנראה לצמצם פער של יותר מעשור. הקורח הוא אבי אבות ההמצאה, מתברר שהקורח הזה הוא גם אבי אבות הלמידה, היינו חייבים, אז למדנו. האוריינות הדיגיטלית הפכה להיות ממש מוצר צריכה בסיסי, ואנחנו כולנו בחינוך היסודי צריכים לשים עליה דגש ואת הדגש הראוי. ואני לא מדברת רק על לחפש מידע ברשת ולשתף קצת בפאדלט שכולנו כבר יודעים לעשות או לשחק בקהות. זה חייב להפוך להיות חלק בלתי נפרד משגרת הלמידה, כמו שאמרתי. חשוב לנו שהתלמידים ילמדו איך צורכים מידע במרחבים וירטואליים, איך יוצרים מידע ברשת, איך פועלים נכון והוגן ברשת החברתית, נושא שכולנו מבינים שהוא קריטי ביותר וחשוב. איך שומרים על בטיחות ברשת, מאתרים את הכלים הנכונים שיכולים לסייע ללמידה ומפתחים ביקורתיות כלפי המידע והמסרים אליהם הם נחשפים במדיה. אני חייבת לשתף שבסיורים שלי בשטח בתקופה האחרונה זכיתי לראות עד כמה כולנו בכיוון הנכון. תתארו לכם עולם שהכל בו פתוח לפנינו. המקום בו נלמד, הדרך בה נלמד, הזמן שבו נלמד. האמת היא שאתם לא צריכים לתאר, כי זה פשוט כבר כאן, מי היה מאמין. ברוכים הנמצאים בעולם של הלמידה ההיברידית. אז מה היא למידה היברידית? הלמידה ההיברידית היא למידה משולבת, למידה שמשלבת בין למידה מקרוב ולמידה מרחוק, בין למידה מקוונת לכזו שאינה מקוונת, בין למידה סינכרונית ובין למידה אסינכרונית, בין למידה אחידה ובין למידה שמותאמת אישית. הלמידה הזו בעצם מאפשרת לנו למידה מותאמת אישית. הכלים השונים שהמורים למדו להשתמש בהם,
לצד מערכות שונות לניהול הלמידה, LMS, שהולכות ומתפתחות ומוטמעות ביותר ויותר בתי ספר, מאפשרים לנו להתאים את סוג התרגול, התיווך והמשוב לצורכי התלמידים. אלו מאפשרים לנו לקבל דיווח על ביצועי התלמידים בזמן אמת, לייצר התאמות מדויקות. המורה בכיתה יכול לראות בדיוק, בדיוק, איפה נמצא כל אחד מהתלמידים, ביחס לעצמו וביחס לחבריו. בעזרת מערכות כאלה, המושג לומד עצמאי לובש צורה אחרת והופך להיות יותר ויותר כזה שהוא אפשרי. זה נכס שישמש אותנו לתמיד. הוא כאן כדי להישאר. חשוב שנמשיך להשתמש בו, לשכלל אותו. והנה דוגמה למורה מקסימה שיצאה מגדרה עבור התלמידים שלה, ואני רוצה שנראה את זה ביחד. Hi everybody! So, we are going to prepare for a mystery call. שיחה מסתורית זה פעילות שבה אנחנו מדברים עם כיתה אחרת בעולם. We won't know where they are and they won't know where we are and we have to ask them yes no questions until we find out where they are in the world. אני דואגת שתהיה מפה פיזית גם על השולחנות של הילדים כדי שילדים יוכלו לעבוד בצוות סביב המפה ולחשוב יחד. לדעתי זה איפה שהוא כאן. לוק, זה חייב גם להיות ליד הים. Are you north of the equator? They are not north of the equator. They are asking now. Okay, let's see what they're asking. Okay, are we from Asia? Yes! לאט לאט מצטמצמות האפשרויות עד שמגלים. Are you in Vietnam? Yes! Yes, good! כשכיתה מצליחה לגלות מהיכן הכיתה השנייה, הם מרגישים תחושת הישג ענקית. כמה פשוט, ככה פשוט מקסים. אני יודעת שבשטח קיימים מאות מנהלים שכבר עושים את זה ועושים את זה עכשיו, ואנחנו ממש מבקשים ממי שעוד לא הספיק לעשות זאת, צאו מגדרכם וצרו גם אתם למידה חדשה עבור לתלמידים שלכם. ואולי עוד משהו ככה שחשוב לי לומר בהקשר של הלמידה הטכנולוגית, הוא יפתיע אתכם, אבל פגשתי את המשפט הזה במאמרו של פרופסור ג'ון האטי, לא כל הנוצץ זהב הוא, אני מציעה לכולכם, לכולנו בעצם, גם לעצמנו, לבחון תמיד את השימוש בטכנולוגיה בעת הלמידה הדיגיטלית עם מבט ביקורתי ולשאול את עצמכם תמיד, האם יש ערך מוסף ומהו הערך המוסף, את מה זה משרת, ולא לחשוב שכל שיעור דיגיטלי הוא בהכרח טוב יותר. ואולי עוד המלצה שלי אליכם, אני מציעה לא להתייחס ללמידה הדיגיטלית כאל מתג, אלא דווקא כאל דימר, עמעם. למתג יש רק שני מצבים, פתוח או סגור. לדימר לעומת זאת יש רצף של מצבים שנעים מחשיכה מלאה ועד תאורה חזקה. כך אני חושבת שיש להתייחס גם ללמידה משולבת. זה לא יש או אין, נכון או לא נכון, מתאים או לא מתאים, יכולים או לא יכולים. מדובר ברצף של פעולות שהן גם מתפתחות, בעוצמות שונות, בהתאם לצורך. וכמובן אל תשכחו לשמור על ביקורתיות, כי לא כל הנוצץ זהב הוא. תודה רבה לאתי, שלום ליוסי חיות, מנהל תחום החינוך בחברת וויקס, לעמיתי דרור גלוברמן, מגיש נקסט, קשת 12, מואנה פארס, מנהל אגף בכיר לתוכניות לאומיות מערכתיות במשרד החינוך, ולוורדה אדלר, מנהלת בית הספר הממלכתי דתי איתן בירושלים. חברים, תכף נדון ונעמיק, שימו לב מה חשבו על הנושא הטכנולוגי, התלמידים, ההורים, המורים והמנהלים בבתי הספר. בואו נראה. מה שהצלחנו ללמוד בשנה הזו, לא היינו מצליחים לעשות את זה בשנים. היה חשש בקרב המורים, פתאום ממקום בטוח, יציב, ידוע, מצאנו את עצמנו באולם אחר, דיגיטלי, מרוחק, שמצריך למידה מהירה מאוד והתאמה למציאות החדשה. כהורה מאוד מאוד קשה לתפעל את זה. לא ידענו לקראת מה אנחנו הולכים, איך אנחנו מתחילים, מה זה ללמוד בבית בעצם. המורים גילו יכולת למידה מדהימה. אנחנו השכלנו להבין כי גם מרחוק אנחנו יכולים לשמור על ה-DNA של בית הספר. גם המורות וגם התלמידים יש להם היום יותר נכונות ויותר ידע. אנחנו למדנו כלים חדשים טכנולוגיים שאפשרו לנו ליצור גיוון במענים הפדגוגיים, בשיעורים המתוקשבים. המענה שקיבלנו היה ברמה המיידית. הייתה לנו קפיצה מאוד משמעותית מבחינה טכנולוגית, מכיוון שהשתלמנו, הסתייענו אחת בשנייה, נפתח צוהר קטן,
לעולם ענק שעוד לפנינו. היום יש לנו את התעוזה ואת הידע ואת הכלים איך לשלב את הטכנולוגיה באמת לטובת הפדגוגיה וגם לתהליכי הצמיחה וההתפתחות. אחרי חוויה של הצלחה, המורים לא ילכו אחורה. מחכה לנו תקופה חדשה שבמהלכה נוכל לנצל את כל הדברים החדשים שפרצו לתוך חיינו. טוב, אני רוצה להתחיל דווקא איתך, דרור, ולשאול אותך, בהתחלה אנחנו בתור עיתונאים דיווחנו על הנפילה למים העמוקים האלה בפתיחת שנת הקורונה, משבר הקורונה, וקודם כל באתגר, היה קשה בהתחלה, נכון? כן. האתגר הזה בלמידה טכנולוגית והיברידית, פגשת מערכת עם המון רצון, אבל לא תמיד עם הצלחות. כן, אני קצת טיפה פחות אופטימי מהאנשים שראינו עכשיו. עמדתי בקשר לאורך התקופה עם הורים ועם הורים, וגם התנסיתי בכמה מהחוויות בעצמי, ואני חושב שזה עבד בהצלחה חלקית, וזה כשאני עדין. כן. אני חושב שחלק גדול מהחוויות, או היו מאולתרות מדי, או לא הוכנו מראש, לא הוכנו לקהל היעד הנכון, לא העבירו את החוויה הנכונה. כן ראינו שאפשר לעשות הרבה דברים, כולם הרגישו את הטעם הזה, שאפשר, יש הרבה דברים לעשות אותם. זה פתח את התיאבון, חד משמעית. אבל צריך להגיד, זה בדיוק, שם אנחנו נמצאים. זה לא סוף הדרך, זו תחילת הדרך. רק התחלנו להבין איזה כלים יש לרשותנו, ואיך אפשר לדבר עם תלמידים, ולהמשיך לתהליך החינוכי, גם מרחוק ועל גבי פלטפורמות טכנולוגיות, אבל זו לגמרי, אך ורק ההתחלה. אני חושש אגב, שיש הרבה מאוד הורים ומורים ותלמידים, גם שיצאו עם טעם רע, באופן שגורם להם להתאכזב ולהתנתק ולהתרחק מכל תהליך טכנולוגי. אבל אסור שזה יקרה, כי בעצם התהליך, אומרים זה התהליך הטכנולוגי. לא, התהליך ללימודי, באמצעים טכנולוגיים. כן, כן. כי לשם העולם הלך והולך. אז אני רוצה לשאול אותך בעניין הזה, יוסי. אתם התחלתם עם פרויקט מאוד מעניין. תסביר. אנחנו התחלנו פרויקט עוד לפני הקורונה בכלל, שנקרא שעת הקוד, שבעצם המטרה שלו זה פרויקט... שעת הקוד. שעת הקוד. כן. זה שעה אחת של לימודי קוד, שבעצם המטרה שלו שילדים התחילו להתנסות בתכנות, במשך שעה אחת, קודם כל הבינו שהם מסוגלים בכלל לעשות את הדבר הזה, וגדלנו בשנה ראשונה 60 אלף, אחרי זה 150 אלף, אחרי זה 200 אלף ילדים בשנה האחרונה של הקורונה. לומדים לכתוב קוד? לומדים לכתוב קוד, אבל המטרה שלנו בסוף שילדים לא ייצאו מתכנתים, כלומר המטרה שלנו בסוף שילדים יבינו שהם מסוגלים. כלומר, זה פרויקט של מסוגלות. שעה אחת שאמורה לפתוח להם, כמו שדור אמר, זה תחילת התהליך. לפתוח להם את התיאבון, ואחרי זה לקחת אותם שיבינו שהם מסוגלים לעשות את זה. הייטק זה לא דבר שנמצא בשמיים, וגם שיבינו גם למה הם עושים את זה. כלומר, מה הטכנולוגיה יכולה לתת להם? הנושא של שעת הקוד לפני שנה היה לתכנת עולם טוב יותר. זה לא מספיק רק להגיד שילדים צריכים ללמוד לתכנת. הם צריכים להבין למה, מה הם יכולים לעשות עם הדבר הזה. כמו שאנחנו רואים גם מכל התחקירים, גם של דרור וכולי, לכוון אותם, לעשות איתם דברים טובים. כן. לפתור בעיות גלובליות, לפתור בעיות חברתיות, ואני חושב שזה דבר מאוד משמעותי, משהו שזה גם מתחבר למה שדרור אמר על החוויה הטכנולוגית של למידה, זה מתחיל ונגמר במורה בכיתה בסוף. טכנולוגיה לבד היא לא דבר שעומד. למה אתם לא מלמדים מורים לכתוב קוד? אז אני חושב שקודם כל, שעת הקוד הוא לא פרויקט, אני חושב שזו התפיסה שלנו, שאנחנו כחברת הייטק נכנסים לבית ספר, מזיזים את המורה הצידה, ואומרים, הגיע המתכנת מחברת הייטק, ללמד את הילדים, ממש לא. לומדים יחד. הכלים הם בידיים של המורה, אנחנו אומרים למורה איך אתה יכול לעשות את זה, כי אם אנחנו רוצים להאמין שהילדים הם אלה שאמורים ללמוד ולהתפתח כן. כלומדים עצמאים, אז אני מאמין שגם המורים הם צריכים להיות כאלה. זו התפיסה שלנו, קודם כל שהמורים הם אלה שצריכים להוביל את התהליכים, כי בסוף זה גם התפקיד של משרד החינוך. אני קודם משהו עם יוסי, דעתי, היופי בפרויקט עם יוסי, שאין ניתוק דיכוטומי בין טכנולוגיה לפדגוגיה. כן. אנחנו אלופים בזה. מי מתחיל קודם, טכנולוגיה, פדגוגיה? עד עכשיו הטכנולוגיה שלטה. כאילו, היופי של הקסם שלה בעצם, הוא שאב את אנשי החינוך, ופחות הלכנו על הביזנס האמיתי, שהוא פדגוגיה, ולכן היופי בשילוב הזה, לא אחד מי מקדים אחד השני, אלא שילוב ביחד, עם חיים בדרים תחת עודת דירה אחת, עושים פרויקט אחד טוב ויפה, ולא אחד נשען על השני. זה התפיסה הקלאסית שהייתה. זה היה מאוד מאתגר, נכון? בהתחלה. מאוד, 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 מאוד. אתה חושב שהקפיצה הזו, נגיד, מסגר אחד לסגר שתיים, לסגר שלוש, עקומת למידה הזו שהשתפרה כל הזמן, היא טכנולוגית והיברית וכלי, היא תישאר איתנו? תראי, קודם כל, אני מסכים שזה קרה בחלקים גדולים של בתי הספר, אבל לא באופן גורף. אוקיי. יש בתי ספר שקרסו. שקרסו. יש גם סיבות טכניות, בית ספר שאין שם אינטרנט, בתים שאין שם וי-פיי וכן הלאה. איך אפשר לעשות למידה מרחוק, מה שנקרא. רק מוסיף וי-פיי ופינה שקטה,
ומחשב לכל ילד, או מסך לכל ילד. נכון. ומקום להתבודד, נכון, בהרבה מקומות יש את התנאים האלה. יש סטינג אחר. כן. פעם הסטינג היה 49 מטר מרובע, מורה נחמדה, וזהו. היום משהו אחר, כאילו הסטינג, המשתנים השתנו. ולכן אין ספק שהאוריינטציה השתנתה. יכול להיות שהמורים עכשיו לא יותר מדי אוריינים במחשיב ובדיגיטציה, אבל אין ספק שהאוריינטציה השתנתה. כולם עכשיו יודעים שלא נמשיך מה שהיה. ולכן המבחן של תשפ"ב מבחינתי כמשרד החינוך, הוא לא לעצור. כאילו המומנטום צריך להמשיך, לא חשוב איך. אני נלחם, אני אומר לכם, נלחם בכל מקום. זאת אומרת, לא להגיד, מזל שעברנו את זה, לא צריך יותר. נכון. תודה לאל, לא צריך לנפץ את המסכים, לא צריך את זה יותר, אתה אומר, חס וחלילה. בוא ניקח את זה. חד וחלק. כי הפחד שלי שיגיד, אוקיי, מזל שעברנו את זה, עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. יש אנשים שמרגישים ככה, אתה יודע. נכון, יש אנשים, כן, אבל ממש לא. צריך ללמוד מזה, אבל ללמוד באופן סדור. ללמוד איזה שדות בעצם פגשו את הקורונה, והדיגיטציה הייתה שם, כאילו, המציל, ולפתוח שם תפיסות עולם פדגוגיות חדשות, ותורות הוראה חדשות, שבעצם משלבות את למידה המשולבת דיגיטל, לא רק בגלל שהייתה קורונה, לא בגלל שיש מלחמה, אלא כתפיסת עולם פדגוגית. אתה מדבר הרבה על זה ששפה פותחת את הדלת, נכון? גם שפת הטכנולוגיה, אבל גם, למשל, אנגלית. כן. קודם כל, אני ממשיך עם מואנה, המורה, כמו שאני מבין אותו, הוא צריך להיות מצד אחד גם בקיא בהלכות הרוח של הילדים, כלומר, אם הילדים אוהבים מיינקראפט, בואו נשתמש במיינקראפט, שזה משחק, כדי לבנות עולמות חינוכיים. אתה מדבר כבר על התוכן, אני עוד, אתה יודע, אני מדבר לך על הידע, כן. תראי, במקרה, שתי בנותיי שלחתי לגן דו-לשוני. הן חזור עם אנגלית, הן יודעות אנגלית טוב ממני, אוקיי? ואני עובד בזה. הן חזור עם אנגלית מצוינת. וכולם אומרים לי, איזה יופי, נתת להם מתנה גדולה לעתיד. לא, נתתי להם מתנה גדולה לעכשיו. הן יכולות, הן נגישות עולמות תוכן בינלאומיים, הן פתאום לומדות פסנתר מאפליקציה, ג'וי-טיונס, שהיא ישראלית אומנם, אבל היא באנגלית. אז הילדה שלי יכולה, והילדה שלא יודעת אנגלית, לא. הן לומדות מתמטיקה, משחקות, יש משחק מדהים באפליקציה, משחקות ולומדות מתמטיקה, שזה לא בעברית, זה באנגלית. כלומר, נפתחו להן עולמות תוכן מדהימים. הרבה ילדים מלמדים את עצמם אנגלית, פשוט כדי להיות נגישים לתוכן שמעוניינים בו ברשתות חברתיות וסדרות וכולי. אבל מה לעשות, העולם נמצא שם, והרבה פעמים, אתה יודע, גם בית ספר, מערכת החינוך כולה לא רואה את העולם הזה, הוא לא מעניין אותה, הוא לא חלק מאיתנו, כי אנגלית מתחילים בכתה ג' לא, בכתה ג' אני כבר צריך לשלוט בזה ולנגן את זה, כי זה חלק מהעולם, ואם אני לא שם, אני לא נגיש, אני לא קיים. ואתה אומר שהשפה היא מחסום עבור חלק מהישראלים, מתחושתך? השפה היא הזדמנות מפוספסת. אוקיי, אז כמו, אתה יודע, אתה מדבר על האנגלית, אבל גם הטכנולוגיה, במובן הזה אותו דבר. את צודקת, אבל זה טכנולוגיה, זה קוד, כמו שאמר יוסי, וזה הלך רוח. ואם ילד רגיל לראות תוכן עובד בצורה מסוימת, בוא נתחבר לדרך הזו ונעזור לו ללמוד באמצעות התהליכים האלה. אגב, בנפרד לגמרי, המורה צריך להיות גם במקום שבו בכלל מקנים מיומנויות רכות. מיומנויות של עבודה בצוות, של מנהיגות, של פתרון בעיות, וזה דברים שהילדים, לא רק שאין להם את זה כי הם ילדים, אלא לפעמים הטכנולוגיה והאלגוריתמים לוקחת אותם הצידה מזה, מרחיקה אותם מסובלנות, מהבנת האחר. אנחנו רואים את זה ברחוב, אלגוריתמים מלמדים אותך דבר אחר, המורה צריך ללמד אותך את ההפך. כלומר, זה גם בעולם של מיומנויות רכות, וגם בעולם של ממש לעשות דברים. אז אתה אומר, דווקא המורה הוא גורם מאזן בהקשר הזה מאוד. המורה צריך להיות גורם מאזן, היום אני לא יודע אם הוא כזה. אוקיי, אני רוצה לשאול אותך ורדה. כן, אני רוצה לשאול אותך, פגשתם את האתגר הזה בכל המובנים. מהרמה הכי פשוטה של מורים שיש להם את הקושי הבסיסי הטכנולוגי, ועד איך לוקחים את הטכנולוגיה והופכים אותה מתשתית גם לתוכן. זאת אומרת, איך אני מעביר שיעור בצורה מעניינת, שהוא לא סתם מורה פרונטלית מדברת 40 דקות, כי זה לא עובד במדיום הטכנולוגי הזה. אז תני קצת חוויות. אז אני אגיד באמת שההתחלה, הסגר הראשון, או החלק הראשון של הסגר הראשון, תפס אותנו בהפתעה גדולה. ובאמת ראינו פערים מאוד מאוד גדולים בצוות, בין מורות עם יכולות טכנולוגיות גדולות, ומורות עם כלום כמעט יכולת. ממש התחלנו מהרמה הבסיסית של איך מתקנים זום במחשב, וברור שההבנה ששיעור בזום לא יכול להיות כמו שיעור רגיל. לקראת פסח כבר בנינו מערכת יותר מסודרת, קיימנו השתלמויות, ובאמת חילקתי את צוות הטכנולוגיה החזק, חילקנו תחומי אחריות, פשוט כל מורה שהיא חזקה בתחום הטכנולוגי, קיבלה תחת כנפיה מורות אחרות כדי לכוון אותם, כדי לתת מענה בזמן אמת, היו מורות שממש נכנסנו,
כדי לגבות אותם תוך כדי שיעורי זום, ולאט לאט אנשים למדו את הדרך, אבל לא למדו פדגוגיה של למידה טכנולוגית. חזרנו מהסגר הראשון ועשינו הרבה איסוף מידע מהצוות, מההורים, המון שיחות עם ההורים, ממש שאלון ומשוב, והיה ברור לנו שלשנת הלימודים הנוכחית, שעוד מעט מסתיימת, אנחנו כן. בונים את הכל אחרת. הגדלתי משרה ומיניתי רכזת תקשוב עם הרבה מאוד סמכויות ותחומים. שלחתי אותה קודם כל למצוא את כל סביבות הלמידה שיכולות לאפשר לנו למידה, משימות, לרענן את הלמידה, להעשיר את הלמידה. את הקיץ הקדשנו ללמידה היברידית. כן. הרכזת הפדגוגית לקחה על עצמה לכוון את הצוות. הצוות ממש עבר הכשרה, גם איך בונים שיעור בזום, איך נראה שיעור מיטבי בזום, וגם איך לשלב סביבות למידה בצורה נכונה, עברו הכשרה על סביבות למידה שונות. אוקיי. וכמובן, דיברת על מיומנויות רגשיות, זה היה כל הזמן ולאורך כל הדרך. הסגר השני כבר פגש אותנו מוכנים הרבה הרבה יותר, עם מערכת שנותנת את המקום של בית החינוך שלנו, לתוך אוקיי. הצרכים והדרישות. טוב. ומשם, את יודעת, אפשר רק להשתפר ולצמוח ולגדול. אני רוצה לשמוע שאלה מהשטח. עדי הראל, מנהל בית הספר רגבה במטה אשר, רוצה להפנות אליכם חברים שאלה? הנה. שלום, אני עדי הראל, מנהל בית ספר אזורי ברגבה במועצה אזורית מטה אשר. לפני שהגעתי לתפקיד זה, ניהלתי, שימשתי כמספר תפקידים, בחנך, סגן, וכ-25 שנה גם כמדריך להטמעת התקשור בבתי הספר. אין ספק ששנת הקורונה תרמה להעצת תהליכים. היום אין מורה בבית הספר שלא יודע איך משתמשים במחשב, איך בצורה מושכלת, ואיך האמצעים הטכנולוגיים מקדמים את הפדגוגיה, גם בלמידה השוטפת בבית הספר, וגם שאנחנו לומדים פנים מול פנים, ולא רק בלמידה מרחוק. השאלה שלי לפאנל הוא איך משרד החינוך יכול לעזור לנו להתגבר על האתגרים הטכניים של הלמידה המקוונת. תודה. נדמה לי מואנה שאתה תיקח ככה כן, את התשובה. זה תשובה של המדינה, כן. קודם כל, בשנה האחרונה אנחנו הוספנו בערך איזה מיליארד שקל תשתיות לבתי הספר, מחשבים, מחשבים ניידים, ברקואים, תשתיות אינטרנט, למגזר החרדי הרבה טלפונים כשרים, הרבה מרחבים קוליים וכן הלאה. מבחינתי, תשובה אחת, כאילו, זה הבסיס, אבל זה לא מספיק, ממש לא מספיק. הבסיס קיים, יהיה קיים נניח עד אוקטובר, כל בתי הספר יהיו מתוקשבים ברמה זו או אחרת, עם אינטרנט די חזק, אבל אנחנו, כאילו, התפיסה, מקומה ב' שלנו, בעצם הקומה הפדגוגית. איך אפשר עכשיו לפתח תפיסה שהיא בעצם לוקחת את כל הבעיות שהקורונה פגשה אותנו? למשל, כל הנושא של למידה חברתית רגשית, כל הנושא של דרכי הוראה מגוונים, ולא למידה פרונטלית. והנושא הכי חשוב הוא בעצם הפרסונליזציה של הוראה. איך אפשר ללמד באופן פרסונלי, תלמיד, תלמיד, קבוצה, קבוצה. לכן, העזרה שאני מציע אותה, אציע אותה, אני רוצה לבנות אותה עכשיו, איך לחבר בין טכנולוגיה לפדגוגיה, באמצע נייצר סוג של מרחב טכנו-פדגוגי, שיכול לתת מענים פרסונליים ברמה של תלמיד, לא מענים פרסונליים ברמה ההישגית, אלא מענים פרסונליים ברמה גם הרגשית. הרבה יותר הוליסטי, אתה אומר, בכלל תפיסת עולם הרבה יותר הוליסטית בהקשר הזה. גם הוליסטי, אבל גם ממוקד. אנחנו חייבים ליצור כלים כאלה, שהם תחת AI, שהמורה יכול להגיד, אוקיי, תלמיד הזה אוהב מספרים מכוונים, וזה שונא אותם, וזה אוהב פונקציות, וזה אוהב גיאומטריה. והכלים הטכנולוגיים יכולים לעשות את זה. פשוט אנחנו לא ביקשנו מהם. כן. לכן, אם נבקש את השאלות הנכונות, אפשר לתת לבית ספר, חוץ מהמענה הטכנולוגי שהוא קל, זה קצת מיליארדים, אבל המענה התפיסתי-פדגוגי, שחייב לבוא על השולחן בשלוש שנים אוקיי. מאות. אני יכולה... בטח. אני חושבת שהקצת מיליארדים האלה זה אחד הדברים הכי חשובים. אני יכולה להעיד על בית הספר שאני מנהלת, שיש דברים שיכולנו לעשות יותר טוב בזום, כי זה היה האינטרנט של הילדים בבית. יש לי מחשבים, יש לי הרבה עגלות מחשבים, יש לי חדר מייקר ספייס, יש לי באמת, מבחינה טכנולוגית, אנחנו מאוד מאוד מתקדמים, ויש לי את האפשרות לקחת עכשיו את דברים שעשינו בלמידה מרחוק, ממש לתוך הלמידה היומיומית, ולעשות את החיבורים. אנחנו עדיין נתקעים על תשתית, אנחנו עושים את כל המאמצים, נותנים מעצמנו, גם אני לא מחכה רק לרשות ולמשרד החינוך, אבל על זה כרגע, אני מאוד מאמינה בחיבור,
אני מאוד מאמינה בכל הדברים שאמרת, אני מסכימה לגמרי, אני חושבת שעל זה זה קם ונופל בהרבה מקומות. אין ספק. כאילו זה תנאי סף, אבל הוא לא מספיק. אוקיי, טוב. בוא ננסה רגע, נכון שאנחנו רוצים לדבר על השנה הקרובה, ואני רוצה להפנות אליך, יוסי, דווקא שאלה על השנים הקרובות. כן. אתה, תפיסת העולם שלך אומרת שילד צריך ללמוד לכתוב קוד כמו שהוא לומד את האלף-בית? כשאתה מדבר על העתיד, על איך יראה העתיד של כולנו. לדעתי כן, עוד פעם, גם אם הוא לא יהיה מתכנת, הוא צריך להבין את העולם הטכנולוגי. למה? דיברנו עד עכשיו על ילדים כמשתמשים של טכנולוגיה. עכשיו, אחד הדברים שדרור אמר זה שהם מושפעים באמת מהאלגוריתמים. מאוד מעניין אותי לדעת לא רק ילדים איך הם משתמשים בזום, אלא איך הם חושבים, איך הם ממציאים את הזום הבא כדי לפתור בעיה. הזום הרי כאן כדי לפתור איזושהי בעיה. איך הילדים מסתכלים על העולם, אומרים, זאת הבעיה שאני רוצה לפתור, והדרך שלי לפתור אותה היום היא באמצעות טכנולוגיה. כן. ולדעתי, אני חושב שקודם כל זה עניין חברתי רגשי, אבל גם לתת להם את המיומנות הזאת לפתור את זה בתוך הארגז כלים שלהם. עכשיו, אני לא חושב שצריך להתחיל ללמוד תכנות מכיתה א', צריך להתחיל ללמוד לפתור בעיות מכיתה א'. הילדה שלי עושה לגו, זה קצת כמו ללמוד תכנות, זה בסדר. ללמד אותם סקרנות, לטפח את הסקרנות, חשיבה יצירתית, כל הדברים האלה, ובמקביל ללמד אותם אנגלית לפני שלומדים תכנות, ועברית. כי נניח היה לי אחת הילדות בכיתה של הבת שלי, היא אמרו לה שהיא לא טובה בחשבון, אבל זה לא שהיא לא הייתה טובה בחשבון, היא פשוט לא הייתה טובה בעברית, כדי להבין את ההוראות שיש בתוך המחברת חשבון, בתוך החוברת, כדי לפתור את השאלה. כן. אני חושב שאם נשקיע רגע בדבר הזה, כולל לגבי שיח, אחד עם השני, זה יתפח בדיוק את המיומנות הרגשיות, ומדינת ישראל לא צריכה רק ללמד קוד, כי אז אנחנו נהיה מדינות שמוציאים אליהם מחוצה, משימות תכנות כאלה קטנות, כמו הודו, כמו אוקראינה, אם אנחנו רוצים להישאר הייטק ניישן, אז זה מה שאנחנו גם צריכים לחשוב איך אנחנו פותרים את הבעיות, ואז יש לנו את כל המיומנות כדי לפתור אותה. ובעיניי זה דבר שהוא מאוד מאוד משמעותי, לא לומד רק תכנות כמתמטיקה, אלא בריאה הרבה הרבה יותר רחבה שבאמת פתרון בעיות, חשיבה יצירתית. אני רוצה עוד להגיד עוד משהו בקשר הזה, שהייטק הוא לא רק תכנות. ילד יכול ללמוד תכנות, אבל אחרי זה לעשות דברים אחרים. יש המון מקצועות בתוך של עיצוב, של פרודקט. כאילו פרודקט לצורך העניין זה בדיוק לדעת להקשיב לאחר. כאילו יש לנו, אחד הדברים שכל מיני אצלנו בחברה, להבין מה כואב למשתמשים שלנו, למי שמשתמש במוצר. צריך פשוט להקשיב להם, צריך לדבר איתם. זה הכי להבין, האחר הוא אני של משרד החינוך, רק בצורה הטכנולוגית שלו. כדי להבין איך לפתור לו את הבעיה. אז אני רוצה בכל זאת טיפה להקשות, ולשאול דרור אותך מה קורה, וזה קורה הרבה. כשהילד, כשהתלמיד, מבין, אתה יודע, הוא סיים תיכון בטכנולוגיה, והמורה רק מתחיל. שהוא הרבה יותר מתקדם. כן. קודם כל, הבעיה הזאת אנחנו מכירים אותה בעצם כבר איזה 30-40 שנה, מאז שמחשבים התחסו הביתה, וילדים התחילו לרוץ קדימה ולהקדים את הוריהם ומוריהם, נוצרת בעת סמכות מסוימת, כי הילד מסתכל קצת מלמעלה למטה, בסולם ספציפי מאוד, אבל מסתכל מלמטה למטה אל המורה, אל ההורה, וזה גורם להערכת חסר רוחבית. כלומר, אתה לא מבין כלום, נקודה, שזאת בעיה. אני חושב שהמורה צריך להיות מאוד בטוח בדברים שהוא כן מבין בהם, לא צריך דווקא להתחרות עם הילד, ואפילו טוב שילד יוביל בדברים מסוימים. כן. אבל כן צריך להתחבר לעולם שלו. אני אתן לך דוגמה. יש לי גיסה שמסיימת י' ב' עכשיו. כן. לפני כמה שנים, 5-6-7 היה לה כבר את הטלפון הראשון, והיא עיצבה פוסטים לאינסטגרם, גזרה תמונות, הכינה ברכת סוכות לאיזה סלב שהיא אוהבת, גזרה את ביקה, וכולם מסתכלו על זה כמו, בסדר, בזבז את הזמן של השטויות. ואני עמדתי מאחורי הכתף שלה, והסתכלתי בדיוק מה היא עושה, וזה היה מרתק. כמות המיומנויות שראיתי שהיא רכשה לעצמה, פשוט מסיבות, מתמריץ חברתי, הייתה מדהימה. היא חיפשה בגוגל באנגלית שלא לימדו אותה בבית ספר, חיפשה בגוגל, הורידה תמונות, שמרה לטלפון, הורידה תוכנת עריכה שהיא ביקשה מאבא להשאיר את ההתקנה, ערכה את התמונה, גזרה אותה, עיצבה, החליפה, שמה אותיות, איך לעשות פוסט נכון באינסטגרם שיתפוס, בקיצור, המון מיומנויות שהיא לימדה את עצמה לבד. כי היה לה אינסנטיב, כי היה לה תמריץ. עכשיו, זה יופי של דבר לרתום אותו לתהליך חינוכי. את יכולה לעצב ברכת סוכות יותר טובה מהמורה, בואי תלמד את הכיתה, בואי, זה רק התחלה, הזכרתי קודם מיינקראפט, מקום שאפשר לבנות בעולמות תלת-ממדיים. יש בעולם מורים שבונים עם הילדים שלהם את קהיר העתיקה, את קרב ווטרלו, בוא נבנה את זה. והילדים מתים על זה, ואז אפשר גם להמחיז את זה, כלומר, ממש דמויות שזזות. כלומר, תתחבר לעולם של הילד ולידע שהוא כבר כן יודע, יש שם המון תועלות חינוכיות, רק צריך לנצל אותן. אני חושב שיש בזה גם הזדמנות, כי אם המורה אומר, יש דברים שאני לא מבין, ובעצם הוא מעודד אותם ללמוד, אבל הוא מחבר את הדברים שהוא כן מבין, אז אני אומר, נניח שאת הקוד, המורים לא לימדו את הילדים בהכרח לתכנת. הם נתנו להם את האפשרות הזאת, אבל הם כן אמרו להם, אוקיי, מה אפשר לעשות? הם פיתחו את הדיון, איזה בעיות אתם מכירים? בשאלות מנחות, אני חושב שזה מה שהם נתנו להם. זה לא רק את המיומנות, אלא יותר את המקום הזה שבאמת טוב, ידע. לפני שאנחנו ניפרד, אני רוצה לשאול את כולכם שאלה זהה. איך לדעתכם ולדעתכן
כולנו צריכים לצאת קצת מגדרנו, כדי להשתפר בעניין הזה, בנושא הזה שלשמו התכנסנו. תתחיל לבר. איך לצאת מגדרנו? כן. לקחת את כל הדברים הטובים שלמדנו על עצמנו, שהתלמידים למדו על עצמם, שהצוות למד על עצמו, שכולנו כקהילה למדנו על עצמנו, ולקחת את זה לתוך העשייה הבית ספרית, אנחנו כבר עסוקים בזה עכשיו. ממש לקחת דברים שעבדו לנו טוב, שעבדו מצוין, ולראות איך אנחנו מכניסים את זה. הבנו שהרבה יותר טוב, גם אם ידענו את זה בראש קודם, הבנו הרבה יותר טוב שהספקים, זה לא חזות הכל. והלמידה המשמעותית שתמיד דיברנו עליה ותמיד עסקנו, ברור. קיבלה קומה נוספת, ולשם אנחנו, את הקומה הזאת אנחנו רוצים להגדיל. מואנה, מה אתה אומר? אני חושב שהקורונה בעצם, הדבר היפה שבה, כמה שאפשר להגיד, שהיא בעצם הערערה את הרצף הקיים. כאילו היה איזה רצף מאוד ליניארי, ובא והערערה אותו, ולכן אנחנו צריכים לבדוק איזה מקומות שהערעור היה הכי גבוה, למשל מערכות יחסים בין הורים למורים. עכשיו כאילו בקורונה האחריות עברה להורים, זה לא נכון, כאילו ההורים לא אחראים. הסיפור בין שותפות לאחריות צריך לדון בו וללמוד אותו, הנושא של דרכי הוראה, הנושא של בעלות על הלמידה. כאילו הבעלות על הלמידה עד עכשיו היא על המורה, כאילו המורה הוא המרכז, הוא הפיבוט, תוכנית הלימודים היא קודש הקדושים, עכשיו צריך להשתנות. כאילו צריך לדון בנושא הזה של הבעלות, צריך להעביר יותר בעלות, אני מסכים איתך, יותר בעלות לתלמיד, יותר, לא באופן גורף, בסך הכל אנחנו מדינה עם הרבה פערים לימודיים, אם נפתח את זה עד הסוף באופן גורף, אנחנו נייצר עוד פערים, ממש לא, יש משהו לאומי, אבל הרבה גמישות. אני מרשה לעצמי קצת לכוון אותך במשפט הסיכום, כי לא הספקנו המון לגעת בזה, אבל שנת המסכים הזו גם לקחה משהו מהילדים, וגם מהמורים, וראינו את זה, ועוד נראה את זה, אני מניחה, איך מאזנים? דיברת על זה קצת מקודם. כן, ראיתי ילדים שמפתחים חרדות חברתיות, וחשש לחזור לכיתות כשזה יתאפשר, קושי בקריאת שפת גוף, שממילא יש לדור הזה, והבנת מסרים לא מילוליים, ושם גם עייפות, איזה תשישות. זה מעייף נורא, גם את המבוגרים. גם המורים והמנהלים. הזום הזה מתיש גם את המבוגרים. ושם צריך לתת דגש על באמת על פעילויות שהן גם נטולות מסכים לחלוטין, ולזכור אגב, זה גם תועלתני לגמרי, הדבר שמעסיקים מעוניינים בו היום יותר מכל, זה המיומנויות הרכות, זה ההובלה, הפתרון בעיות, עבודה בצוות, אלה הדברים שהם מדגישים, לאו דווקא קוד, אז הדברים האלה צריכים להיות, אסור להזניח אותם לצד, הדבר האחרון שאני אומר זה לצד ה-learning, לצד חוויית הלמידה, צריך לפתח גם תשריר של unlearn, לשכוח, לוותר, להתקפל מדברים שקודם החזקנו אותם נורא נורא חזק, אולי הם לא כל כך חשובים, אולי אפשר להחליף אותם ולשכוח את הרגלים שלנו. רגע, אבל לגבות קודם במייל או פשוט לשכוח? סתם, אני צוחקת. מילה אחרונה שלך. אני חושב שבסוף, אני חושב שהדבר הטוב בקורונה שקרה זה שכל הזמן דיברו איתנו שבעתיד הטכנולוגיה תפתור את הכל. כן. ואני חושב שהבנו עכשיו שכנראה לא תפתור את הכל. כלומר, אם אנחנו לא נדע לחבר לזה במצבים חזקים של הוראה, מואנה פה דיבר על AI, אבל אני אסתפק כרגע בזה שהמורה פשוט תכיר הכי טוב את הבת שלי לפני שהיה יכיר אותה יותר טוב. אני חושב שעד שנגיע לשם, יש הרבה מאוד עבודה ודיברת על זה, וזה נכון, בחיבור הזה של הפדגוגיה לתוך הטכנולוגיה, אני חושב שהיו פה תהליכים שהוא עצור, אני חושב שזה באמת מצוין. הדבר האחרון, זה נתן לנו הבנה של דברים שגם שמנו בצד, של הצמצום פערים, מהבית ספר בג'סי כהן, שאנחנו נכנסנו לשם, שפשוט לא היו מחשבים, וזה טוב, זה יצא תוכניות של משרד החינוך לדעתי, שנים קדימה. יפה. טוב, חמותיי, תודה רבה לכם, תודה למואנה פארס, ורדה אדלר, דרור גלוברמן וליוסי חיות. עכשיו הזמן שלכם, מנהלות ומנהלים יקרים, אתם מוזמנים ללחוץ על הכפתור טכנולוגיה, או בנושא הפאנל הקודם צמצום פערים, להיכנס על הלוח השיתופי ושם להגיב, לשאול, לשתף, וכמובן לראות מה העמיתים שלכם חושבים. אנחנו ניפגש כאן בעוד 3 דקות בדיוק, עם דיון מרתק על הבאזוורד של השנה החולפת, סל, למידה רגשית חברתית. כבר חוזרים. בית הספר יוצא מגדרו, כנס המנהלים השנתי של האגף לחינוך יסודי, כיף שאתם איתנו. שנת הקורונה הדגישה כמה חשובה תחושת השייכות, כמה כוח יש לקבוצה, ואת הנחיצות בלמידה הרגשית חברתית ברכישת מיומנויות. לזה נקדיש את הדקות הקרובות, אני מדברת כמובן על סל, את איססי, מנהלת האגף לחינוך יסודי. סל היא המילה, נגיד ככה, של השנה החולפת. אחד הנושאים המדוברים של השנים האחרונות, ובטח של השנה הזו, הוא מיומנויות חברתיות ורגשיות. כדי לרכוש ולשכלל מיומנות רגשית חברתית אצל תלמידים צעירים, נדרש אימון והתנסות רציפה. בכל מיני מצבים, מחוץ לבית הספר ובתוך בית הספר, בשיעורים, בהפסקות, בטיולים,
ובמסגרות חברתיות שונות. את הספר למעשה הוא כמו מגרש אימונים לכלל המיומנויות. איזה מיומנויות? מיומנויות קוגניטיביות, רגשיות, מיומנויות חברתיות ומיומנויות תחושיות. למעשה, בית הספר הוא כמו מגרש אימונים בטוח עבור התלמידים. המגרש הזה מאפשר להם לתרגל מיומנויות רגשיות וחברתיות. ומה קרה לנו השנה? בשנה הזו הריחוק הפיזי, הלמידה בקפסולות, ההימנעות ממפגשים ומאירועים חברתיים שכולנו חווינו, ילדים ומבוגרים כאחד, צמצמו את האפשרויות להתאמן. במיומנויות האלה שאנחנו מדברים עליהן, וכאשר מתאמנים פחות, נוצר פער. היכולת שלנו ליצור קרבה וקשרים חברתיים פשוט פוחתת. כך גם תחושת השייכות. אנחנו נחשפים יותר ויותר לתלמידים שהיו להם יכולות חברתיות מצוינות, שהיום הם מתקשים. אז מה עושים? עולים מחדש על מגרש האימונים, ומאפשרים לתלמידים להתאמן. אנחנו מדברים על תלמידים, אבל כולנו יודעים שההיבט החברתי והרגשי מתייחס גם אליכם ולצוותים החינוכיים. אתם, מנהלי בתי הספר, נדרשתם לבנות, לחזק את הצוות כקבוצת שייכות שנותנת תמיכה וכוח לצוותים החינוכיים בעבודתם, ואני מקווה שזה משהו שאנחנו נשמור אותו גם להמשך הדרך, וגם שתדעו להקשיב לעצמכם, לתת לעצמכם אנרגיות, כל אחת ואחד מכם ומכן המנהלות והמנהלים, באופן שמתאים לו. היבטים חברתיים, אז איך עושים את זה? לא מספיק לייצר הזדמנויות, מגרש האימונים שדיברנו עליו, צריך גם הוראה מפורשת. מחקרים מוכיחים שכדי שהתלמידים ילמדו ויפנימו מיומנויות חברתיות וערכיות, ממש צריך ללמד את זה. לדבר על זה, להקצות לזה זמן ומקום. גם לנצל סיטואציות מזדמנות, אבל גם להקצות מקום ללמידה רגשית חברתית. ממש במערכת השעות. להמליא, לתת שם לרגשות, לדעות, למחשבות ולצרכים. אני רוצה להזכיר לכולנו שרק כשהעולם הרגשי נינוח, המוח יכול להקדיש משאבים ללמידה, לסקרנות ולהישגים. ואנחנו יודעים שכשהתלמידים נכנסים לכיתה בבוקר, הם לא מפקידים, כמו שחשבנו פעם, את הרגש שלהם בלוקר. חשוב להעלות למודעות כל הזמן, שאנחנו בסופו של דבר גוף ונפש ורגש וקוגניציה, משהו שלם. כולנו, גם כמבוגרים, אנחנו לוקחים איתנו את הרגשות לכל מקום, לכל מפגש, בכל זמן, וכמובן, כמובן, גם בלמידה. מחקרים מראים שככל שהעולם הרגשי בלמידה ומחוץ על המטופל טוב יותר, הישגי התלמידים בלמידה גבוהים יותר. בקורונה הרגשנו את המצב הזה עוד יותר מתמיד, כשהצלחנו להיפגש סוף סוף פיזית, הרגשנו איך התלמידים והצוותים מתחזקים, מקבלים פרופורציות, מצליחים להקל זה על זו, כי אין תחליף למפגש אנושי. אז אם אני מסכמת בקצרה את החלק הרגשי-חברתי והמסרים שלנו בחינוך היסודי, הדבר הראשון חשוב לנו ליצור מגרש אימונים בטוח ורציף עבור התלמידים. הדבר השני שהוראה ישירה ומפורשת לצד הזדמנויות שונות שקורות בכל זמן ובכל מקום. והדבר האחרון, לתת זמן קבוע לכל הנושא של טיפוח מיומנויות רגשיות וחברתיות. על דרכים נוספות, נשמע בפאנל. תודה רבה לאתי, שלום לגילי לייבושור, פסיכולוגית קלינית, מחקר ופיתוח אבני ראשה, דוקטור הילה הדס, מנכ"לית עמותת אנוש, דוקטור חווה פרידמן, פסיכולוגית ראשית, מנהלת אגף פסיכולוגיה שפי משרד החינוך, ולשרון חיון, מנהלת בית הספר המתמיד ברמת גן. עוד מעט נדבר כאן ביחד, אבל קודם בואו נצפה מה חושבים על למידה רגשית חברתית התלמידים, המורים והמנהלים בבתי הספר. שנת הקורונה לימדה אותנו את חשיבותו של הקשר בין המורה לתלמיד, שהוא מהווה את הבסיס הכי רחב ומשמעותי לכל הדבר הזה שנקרא חינוך. לא צריך משאבים כספיים, צריך אמונה בהון האנושי, גמישות, והכי חשוב, הרבה הרבה יצירתיות. אבל יש משהו שהמחשב והזום לא יכולים לו. זה היה מאוד מצומצם, קשה. ארבע קירות כאילו במקום סגור. והיה חסר לי את החברה, להיות עם מישהו, לדבר איתו. אנחנו רואים כמה הקבוצה היא גורם משמעותי
ללא קבוצת הלמידה וקבוצת השייכות, קשה מאוד להחזיק למידה. אנחנו מאוד עסוקים להחזיר להם את היכולת הטבעית שנלקחה מהם לתקשר. הסיפור של השנה האחרונה היה שונה מכל מה שהכרנו קודם לכן. המטרה הייתה לתת מענה רגשי מחוץ למסגרת המקום והזמן. זה גורם לי להרגיש טוב שגם אם עבר עליי משהו היום, מי שיקשיב לי ומי שידבר איתי ושאני אוכל לפרוק את מה שאני מרגישה. ילד שהתנסה גם בלמידה חוץ כיתתית, גם מתמודד עם משבר קורונה, גם פגש את המורים במקום הבלתי פורמלי, יגדל ילד עם חוסן, רגישות סביבתית ובטבעיות לקבל כל שינוי שעתיד לבוא. והחשש הגדול הוא שעכשיו משתפרים מתנאי הקורונה, נחזור לבית הספר ונתקפל לאחור, נבלה ימים שלמים בכיתות, נשכח את השיח הרגשי חברתי, את המקום המשמעותי שהענקנו לו בקורונה. איך משמרים את הדבר הזה? איך לא מאבדים את האופן שבו המבוגרים יצרו קשרים עם הילדים? אז אני רוצה להתחיל ולשאול אותך, חווה. אומרים סל, הרבה אנשים אומרים סל, לא כולם מתכוונים לאותו דבר. איך את מגדירה? סל הוא מושג מאוד מאוד רחב. במובן הזה אנחנו מתייחסים אליו כמו גשטלט, שהסכום הוא מעבר לסך חלקיו. הסל נוגע בבסיס שלו בהקניית יכולות לילדים, בהיבטים הרגשיים, בהיבטים החברתיים, הקוגנטיביים, ההתנהגותיים, כל המכלול הזה שחקר המוח מדגיש את זה שאי אפשר להפריד את החלקים האלה לפיסות נפרדות, אבל גם בעצם הכוונה היא לאורח החיים של בית הספר. מדובר באורח חיים של בית ספר שהמבוגרים שבתוכו, ההורים, הילדים, הם כולם למעשה חיים את הנוכחות האישית שלהם כמנחה אותם בתוך תהליך ההוראה למידה. זאת אומרת שנוכחות צריכה הזמנה, גם הילדים, כדי שאפשר יהיה לעבוד איתם למשל על מיומנויות של אמפתיה. צריכים מורים שמישהו שומע אותם, שמישהו רואה אותם. זאת אומרת, זה מתחיל מההתחלה, מהבסיס. נכון. יש כאלה, ואני פותחת את השאלה הזאת לדיון רגע. אני שואלת אותך ופותחת לדיון. יש כאלה שאומרים סל זה טרנד, זה אופנה, זה יתפוגג כמו שזה בא. מה אתן חושבות? מה אתן חושבות? מבחינתי זה לחלוטין לא אופנה, אבל זה מופקד בידי מנהלי בתי הספר. משום שיש פה סיכון שזה יתפס כתוכנית. כאילו צריך לעשות כאן איזשהו סדר של פעולות, להכניס סדירות מסוימת לבית הספר, ולעשות וי על סיום התהליך, כל זה איננו סל. סל הוא אורח חיים שמפתח את בית הספר, שמאפשר לאנשים בתוכו לצמוח, ולכן זה תהליך ארוך, זאת אומרת, לא שהוא אנטיתזה לאופנה. כן, אוקיי. מה את חושבת? אני אשמח להוסיף. סל זה בעצם תפיסה בית ספרית. זאת שפה שאתה מתחיל איתה קודם כל בתהליך של פיתוח מקצועי למורים. זאת אומרת שהמורים צריכים לדבר בשפה הזאת. זה לא נעשה על ידי אנשים חיצוניים. זה זורם בעורקים של הארגון. לדבר בינם לבין עצמם. לדבר קודם כל בינם לבין עצמם, ואחר כך בכיתות. עם התלמידים ועם ההורים, גם עם ההורים. ההורים הם חלק מהעניין. זה לא משהו שזאת אופנה. זאת לא אופנה חולפת. זה משהו שמתחיל ונגמר לאורך כל שעות היום. הילד הולך עם השפה הזאת גם הביתה, והוא כדאי שהוא גם ישמע אותה בבית מההורים, וזה תהליך שאתה עושה אותו יחד עם המורים שלך, עם התלמידים שלך, אבל גם עם הקהילה, עם ההורים. כן, את צריך ללמד קודם כל את עצמך, ואת הצוות בחדר המורים ובמסדרונות, לדבר את השפה הזו, אחרי זה עם התלמידים וגם עם המורים, עם ההורים, כדי שהם ידעו לדבר את זה בבית. המשכיות, בוודאי. אוקיי. אני חושבת גם שחשוב אולי אחד הדימויים שעוזרים להבין למה זאת לא אופנה, אנחנו נוהגים להגיד שלמידה חברתית רגשית היא לא עוד משהו ששמים על הצלחת. היא הצלחת של החינוך. וצריך להבין שהתפיסה של למידה חברתית... עד כדי כך. היא השפה, היא התשתית ללמידה, כי כשאנחנו מסתכלים על בני אדם, אנחנו היום יודעים להגיד הרבה מתוך מדע המוח, על איך ילדים לומדים. אנחנו מבינים שאין שום דרך שמורה או מורה ייכנסו לכיתה, וילמדו רק החלק הקדמי של המוח, זה לא עובד יותר. זאת אומרת, לפעמים יש אופנות מורים, יש לנו שיטה חדשה, זה לא שיטה חדשה, זה הבנה של מהות האדם, ואיך בני אדם לומדים, ואם אנחנו רוצים לקדם את החינוך, אז ההבנה שהתשתית הזאת, היא צריכה להיכנס בדלת הראשית, ואני כל כך מסכימה עם חווה, שהדלת הראשית אומרת שמנהלי בתי הספר, הם המנהיגים של למידה חברתית רגשית. מעניין.
אני רוצה לשאול אותך, את אומרת שיש כלים ופרקטיקות חדשות, אבל קודם כל צריך להתחבר אל המוכר. למה את מתכוונת? אני מתכוונת לכך שלמעשה יש לכל מנהל בית ספר, יש לו סל בבית ספרו, כבר. ההכרה בנכסים הקיימים, מה במה שיש לי כבר, הוא סל. בתרבות השיח בחדר המורים, בעיסוק ביחסים, יחסים בין המורים, יחסים בין מורים לתלמידים, יחסים בין בית הספר לבין הורים. קודם כל, איתור הנכסים, אני אומרת שמנהל בית ספר צריך לשאול את עצמו שלוש שאלות. אחת זה, מהו הסל שלי הקיים? מה כבר יש לי ברוח הזאת של התייחסות ליחסים ולעולמם האותנטי, פרסונליזציה אותנטית של כל באי בית הספר? השאלה השנייה היא, מה החלום שלי ואיך אני אגיע לשם? ובמובן הזה יש פרקטיקות שהן קיימות, יש פרקטיקות נוספות, אבל הבחירה היא בידי מנהל בית הספר. ובמובן הזה לא מדובר שוב בתוכנית חדשה שיש להקנות אותה, אלא באורח חיים שצריך לצעוד תחת הדגל הזה, תחת האמונה הזאת למעשה. אוקיי. אני רוצה לשאול אותך, איזה שינויים, גילי, עבר התחום הזה לאחרונה? אז אני חושבת שהוא עבר שינויים חשובים שהם מאוד מתכתבים גם עם משבר הקורונה וגם עם מה שקורה במדינה בחודשים האחרונים. זה התחיל מגישה יותר אינדיבידואלית, שלמידה חברתית רגשית נועדה להגיע בעצם לסגסוגו של האדם, אוקיי? לזה שאחר כך תהיה לו קריירה מצליחה והוא יצליח בחיים. ההבנה עכשיו שצריך להסתכל הרבה יותר גם על הפן החברתי, אוקיי? שלמידה חברתית רגשית היא תשתית שתעזור לאנשים להיות גם אזרחים טובים בחברה, גם להצליח לחיות אחד עם השני, ומרכיב נוסף מאוד מאוד חשוב זה שהבינו שלמידה חברתית רגשית קשורה מאוד להוגנות בחינוך. זאת אומרת, שאם אנחנו יודעים שכל הילדים, SEL קודם כל הוא תפיסה אוניברסלית. מה זה אוניברסלית? אוניברסלית זה לא בכל העולם, אלא זה שזה לכל באי בית הספר. זה לא שאנחנו עכשיו יש קבוצת ילדים מסוימת שמקבלת מענה כזה. זו תפיסה שכל ילדי בית הספר, וכמובן גם כל המבוגרים בבית הספר, נהנים ויכולים להתקדם ולהתפתח בזכות זה. אבל אנחנו מבינים שגם ילדים שמגיעים מרקעים סוציו-אקונומיים נמוכים יותר, אוקיי? או מקבוצות מיעוט, או ילדים שחוו חוויות לא פשוטות בחיים, אלה ילדים שמרוויחים מזה עוד יותר, בפן האוניברסלי של זה. זאת אומרת, אם אנחנו עוסקים גם בצמצום פערים, אנחנו מבינים שלמידה חברתית רגשית היא גם מנוף להוגנות בחינוך. זאת אומרת, אלה כישורי חיים בעצם, שאתה מלמד אותם ברמה הכי גבוהה וחשובה, כשאתה מדבר איתם סל לצורך העניין. אני חושבת שזה גם כישורים, ואני חושבת שזה גם תפיסה. כאילו, איך אני מתמודדת עם כישלון. אז אני רוצה לחבר פה את הדס לעניין הזה, כי את אומרת, אם אנחנו מדברים על סל, ואפרופו איך מתייחסים לכל באי בית הספר, את אומרת, שאלת החוסן מתחילה גם במורים. אני מאוד נפעמת מהדברים שנאמרים כאן, ועד עכשיו הילדים היו במרכז, ואמרתם באי בית הספר, ואני חושבת שיש אחריות עצומה לשים את המורים במרכז, כדי שהמורים יוכלו לאמץ גישות חדשות, תפיסות, תרבות, דרכי פעולה, אני אפילו לא נכנסת למה הם צריכים להרגיש בטוחים ביכולות שלהם. כדי להצליח לייצר רציפות, אתה צריך להרגיש נוח עם כל מה שיובא אליך, בין אם זה קורונה, או טילים, או תוכנית לימודים חדשה. עכשיו, שיטת העבודה הזו, הצלחת הזו שאת מדברת עליה, היא צלחת קיומית. גם המורים צריכים שתהיה להם הצלחת. אבל צריך שנדבר איתם על זה, לא אחרי הקורונה. מוגנות כן, וחוסן, טוב, אנחנו עכשיו כבר לא אחרי הקורונה, בונים כן. אחרי, בונים לפני, ועל זה צריך לשים דגש, ומהיום להבין שתהיה עוד קורונה, היא לא תהיה אולי מגיפה, אבל קורונה כסימבול, יהיה משהו, צריך להיות מוכן לכל מציאות משתנה, כדי שהמורים יהיו מוכנים למציאות משתנה, הם צריכים להרגיש בטוחים בעצמם, הורה לא יכול להרים קול בבית הספר, מישהו מתייחס לזה? לא תמיד, לפעמים ככה, מלטפים, כי לא נעים להגיב. לפעמים ילד מתפרע בבית הספר, אוי, רחמנא ליצלן, נשאה אותו, לא יודעת אם זה מושג שעוד קיים היום. אבל כשאנחנו לא נוקטים פעולות של משמעת בסיסית, הכל מתערבב. והכאוס משתלט מתי? בעת האירוע, בעת הקורונה, בעת הטילים. את בעצם אומרת, אנחנו... בואו נפעל לפני כן. אנחנו לא יכולים רק לדבר מן הפה לחוץ, ולדבר אל התלמידים ולהורים בסל, כשאנחנו לא מרגישים בעצמנו, אנחנו המורים וצוותי הוראה, מוגנים, מוכלים. בשגרה. בשגרה. מה שאני אומרת, לא בחירום. השגרה היא הבסיס לכך שכל מציאות משתנה, קצרה, ארוכה,
תוכל לקבל מענה ממקורות פנימיים. ואני רק רוצה להוסיף דבר אחד, גילי, את אמרת שאותם ילדים שבאים מרקעים נמוכים יותר מרוויחים מכך שהם מגיעים למקום יותר מגוון. אני חושבת שגם החזקים מרוויחים מכך שהם פוגשים סביבה של מגוון שונה. זאת אומרת, הרווח הוא תמיד הדדי, ואני מאמינה בהדדיות, כשכל המרכיבים נמצאים במרכז. אני רוצה להדגיש, תכף אנחנו נמשיך ונדון ונדגיש, אני רוצה להכניס לנו שאלה מהשטח של תמר רבינר, מנהלת בית הספר הרצל בחיפה. בבקשה. אני תמר רבינר, מנהלת בית ספר יסודי הרצל בחיפה. אני מאמינה בקידום אפשרויות לבחירה ואוטונומיה, בתהליכים להעצמה אישית וחברתית, ובפיתוח יזמות ויצירתיות בקרב כל באי בית הספר. אנחנו מקיימים גם בסדירות קבועה תרבות בית ספרית של מעגלי שיח לכל קבוצות השיוך הבית ספריות, לתלמידים, מורים, הורים, עובדים וסייעות. מתוך כל אלה, שאלתי אל חברי הפאנל. אילו משאבים ופעילויות סל נמצאו כמשפיעים משמעותיים במיוחד על התלמידים והצוותים? אז מהשטח אל השטח, תני לנו דוגמה חיה מכם. אז ניתן כמה דוגמאות. בבית ספר המתמיד אנחנו נותנים דגש לכל הנושא של מעברים. מעברים מהבית לבית הספר, מעברים מההפסקה לשיעור, מעברים מהחופשה אל השגרה וההפך. יצרנו כמה סדירויות, כמו למשל פתיחת בוקר בדמיון מודרך. יצרנו איזושהי תוכנית לימודים יחד עם המחנכות ועם המורים המקצועיים, לדמיונות מודרכים שבעצם מלווים את לוח השנה העברי. והתלמידים נכנסים לכיתה ברבע שעה הראשונה של הבוקר, נושמים, שומעים מוזיקה נעימה, שומעים דמיון מודרך של המורים, מעבר מהפסקה לשיעור, יש איזשהו טיקסון קצר כזה שהם עוצרים מחוץ לכיתה, יש איזושהי אמירה של כל ילד רגע עם עצמו, ואז הם נרגעים ונכנסים אל השיעור. יש שימוש בכתיבה רפלקטיבית, זאת אומרת שילד כותב בצורה מאוד אינטואיטיבית את מה שעל ליבו. כל הנושא של מעגלי שיח, ממעגל שיח של מורים ותלמידים, שיחות אישיות של כסדירות בית ספרית, זה לא משהו חד פעמי. אני חייבת לשאול אותך, מבחוץ של האורחות של המערכת שלכם, כמה הענות יש לדבר הזה מצד התלמידים? הם אוהבים? לא רק שהם אוהבים, אני מקבלת סרטונים של ילדים עושים את זה בבית להורים. בזמן הטילים, בזמן המלחמה, קיבלתי סרטונים של ילדים שעומדים. ועושים דמיון מודרך להורים שלהם. מדהים. עושים להם נשימות. וזה פשוט היה תענוג מאוד גדול. כשאת שואלת אותם מה מרגיע אותם, אז הם אומרים לך, הפתיחת בוקר, הנשימות, זה באמת מרגיע. וגם את המורים. כן. שזה לא פחות חשוב. יש השתלמויות שצפויות, איך מורידים את זה לשטח? אז קודם כל, אחרי הדוגמאות המדהימות ששרון סיפרה, שתיארה כאן, אני רגע כן רוצה להדגיש את עניין המורים, ולהתחבר למה שהדס אמרה, בעניין של... הסיפור הזה הוא לא רק הכנה לעיתות משבר, הוא הכנה לעיתות לחץ, אני בטוחה שזאת הכוונה גם של הדס. מדובר על אורח חיים, על דרך חיים של בית ספר, שבה יש בעצם פרסונליזציה אותנטית של המורה, שמבלה כל כך הרבה שעות ביממה עם כיתות שלמות של תלמידים, ונדרש להרבה תעצומות נפש ולהרבה מאוד תהליכי קבלת החלטות מיידיים, ללא יכולת הכנה מוקדמת. התפקיד הזה הוא נורא נורא מורכב. מאוד. והיכולת, וכולנו רוצים, נדמה לי שעכשיו גם יצלח אותו. בשנה הזו גם רואים את זה. ההורים רואים כמה מורכב, והציבור רואה כמה התפקיד הזה מורכב. נכון, ולכן המורים לא נמצאים שם רק למען פרקטיקות שהם ילמדו להקנות לתלמידים. המורים בעצם, וזאת האחריות והשליחות, אני חושבת, של מנהלי בתי הספר, נמצאים שם כאנשים שאנחנו מפקידים בידם את החינוך של הילדים שלנו. ולכן היכולת לאפשר פרסונליזציה, לראות את המורה כאדם בעבודתו, ולהגיע לפרקטיקות שהודגמו כאן, כן. ממקום שאתה בעצמך מרגיש שרואים אותך,
שיש מקום לכישלונות שלך ולהצלחות שלך, וגם תהיה מחוסן יחסית ברמה האנושית, כן? גם אנחנו יודעים מה זה חיסון יחסי, כי אנחנו מחכים לחיסון הבא, כולנו, שתהיה מחוסן יחסית לעיתות משבר. את כל זה, את הר הציפיות הזה, אנחנו בעצם מפקידים בידי מנהלי בתי ספר, בעזרה נאמנה של פיקוח, אבל מפקידים בידי מנהלי בתי ספר. אז הפרקטיקות, אנחנו שומעים גם דרך השאלות וגם דרך התשובות, הפרקטיקות, חלקן יכולות להיות מוקנות מבחוץ, וזאת כוונתנו בשפי, בשירות הפסיכולוגי ייעוצי של המשרד, ויחד עם האגף היסודי, וחלקן הם יצירה של הפרקטיקות המותאמות באופן פרטיקולרי לכל בית ספר ובית ספר. זאת אומרת, להיות עם חופש הבחירה הזה, לבחור פרקטיקות, להתייעץ עם הצוות, okay. להתייעץ עם התלמידים ועם ההורים, זה חלק בלתי נפרד מהסל. טוב. אילה, יש לך נכדות, נכדים? נכדות. בכיתה? אחת באלף. אחת באלף. אז יצא לך כצופה מן הצד לראות איך נראתה השנה הזו? לא סתם תקופה, כי בכל תקופת הקורונה הם גרו אצלי מסיבות טכניות. וואה. וראיתי. המורים מגוונים מאוד, יש כאלה שבשבילם הכלים הם טבעיים לגמרי, והם אוריינים ורצים ומצליחים לתת תשומת לב לכל ילד, ויש כאלה שאפילו לא מרוב המתח, אם הם יצליחו לתפעל את המערכת כמו שצריך, הם אפילו לא שומעים שהילד קורא באיזושהי שאלה. אבל אני לא רוצה רק לגעת בילדים ובמורים, בהקשר הזה אני רוצה לגעת גם בהורים. בסופו של דבר, אני לגמרי מסכימה עם מה שחווה אמרה, כשאני דיברתי על מוכנות, המוכנות היא גם למצבי חירום, אבל לקיום כללי אפקטיבי יותר. ואם אנחנו רוצים שילדים יהיו קשובים, אז גם ההורים צריכים להיות קשובים. עכשיו, כשבבית יש משפחה, והאימא מדברת בטלפון ושומעים אותה ברקע, ומישהו מכין אוכל באותו זמן, ועוד ילד עושה... עכשיו, לפעמים אין ברירה, כי הבית קטן. כן. ועדיין ההחלטה שלנו לתת תשומת לב, לשים לב לנעשה, ואז גם למורים יהיה יותר קל לפעול. כך שאני חייבת לומר שכביולוגית וכמי שמאמינה באבולוציה, הקורונה הביאה לנו הרבה מאוד אפשרויות, שאנחנו צריכים לדעת לאמץ מתוכן את הנכונות, כדי לפעול יותר טוב הלאה. הילדים במרכז, המורים במרכז, ההורים במרכז, כשכולם ידברו במושגים של קשיבות, מוגנות והתייחסות לכל המרכיבים, ננצח. אני רוצה... אין בעיה, ואני רוצה, אם את כבר מתייחסת, כשאת מדברת על היעדר פיצול, תסביר למה את מתכוונת. אז בעולם אוטופי לא היינו רוצים בכלל שיקראו לזה למידה חברתית רגשית. אוקיי? היינו רוצים להגיד, יש ילד ויש מורה ויש מנהל או מנהלת, שמכלול קוגניטיבי, חברתי, רגשי, פיזי. ואנחנו, כשילד יושב בכיתה וכשמורה יושבת בחדר מורים, אנחנו צריכים להתייחס למכלול. אנחנו לא רוצים שיסתכלו רק על היבט חברתי, או רק על היבט רגשי, או רק על היבט קוגניטיבי. אנחנו מבינים שעכשיו, מכיוון שהעולם המערבי הקדיש המון, את העשורים האחרונים, יותר לחלקים שהם קוגניטיביים, אנחנו צריכים שנייה רגע לשים את זה ולאזן את זה. אבל בסופו של דבר, אנחנו מדברים בעצם על אדם כמכלול. ושאנחנו רוצים, אנחנו מחפשים ששיעור זה קצת עונה גם על מה, גם מה נמצא מועיל. אוקיי? אנחנו, מצד אחד יש את המעגלי שיח, כמו ששרון תיארה, את השעה הרפלקטיבית. ההיעדר פיצול אומר שבשיעור עצמו, בשיעור חשבון, בשיעור אנגלית, אוקיי? בתוך תחומי הליבה עצמם, עוזרים לילדים לפתח מיומנויות חברתיות רגשיות. זאת אומרת שזה גם בתוך בית הספר צריך להיזהר שזה לא יהיה רק זמנים ייעודיים לדבר, וזה גם קצת מענה לשאלה שלה, מה נמצא שעובד? נמצא שעובד שזה נמצא בפרקטיקות הוראה, בתוכנית הלימודים, במדיניות של בית הספר, אוקיי? גם בשעות פרטניות כמובן, אבל מה שנמצא זה שכשזה נעשה בצורה מערכתית, אוקיי? אז זה אימפקט הכי גדול, ורק להגיד שככה דיברו פה על אולי על ה-well-being והשלמות של הילדים ושל המורים, וכמובן שאנחנו אוהבים לשים במרכז גם את ה-well-being של המנהלים, תמיד, אוקיי? זה מקצוע בטמפרטורה מאוד מאוד גבוהה, רגילים, והשנה בקורונה, כמה, בדרך כלל אתם עושים מערכת אחת בקיץ, כמה עשיתם השנה? לא יכולה לספור. די, כאילו צריך לשים לב שגם העומדים בראש הפירמידה, צריך לשים לב גם אליהם. טוב, דיברת על המנהלים והמנהלות, את למשל, אפילו ברמה הכי אישית, לאן לוקחת את זה מכאן? מערכת יחסים בין אנשים, בעצם זה משהו שאפשר תמיד להמשיך ולטפח ולחזק, ואני מאוד רוצה להצטרף לזה שהכל מתחיל ונגמר ביחסים. ביחסים של המנהל עם המורים שלו, לא בתקופות משבר, אלא בתקופות
של שגרה. איך אתה בונה את מערכת היחסים שלך עם המורים שלך. אתה בעצם סוג של מודלינג. זאת אומרת שברגע שמנהל יושב עם המורים שלו וקובע שיחות אישיות כסדירות, ולא כשיש חירום. כן. מנהל שמקפיד גם על הנושא של משמעת בחדר מורים. אם אני מקפיד על נושא של משמעת בחדר מורים, אז אין ספק שהמורה יקפיד על משמעת בתוך הכיתה שלו. זה בעצם הכל קשור להכל. והיחסים בין, בתוך בית הספר, הם הדבר שצריך להיות, הם הדבר בעצם. אוקיי, מעניין. וכשהיחסים הם מיטביים, אז הלמידה... נבנית על זה. נבנית על זה. פשוט נבנית על זה. ילד שלא פנוי ללמידה, הוא לא יכול ללמוד. טוב, אני רוצה שאלה אחרונה שמשותפת לכולכן. איך לדעתכן אנחנו צריכים וצריכות לצאת מגדרנו בהקשר הזה? מי רוצה להתחיל? לא לוותר. לא לוותר לשאול בבוקר מה שלומך, mm-hmm. אבל באמת לצפות לתשובה. לא כמו בחנות בארצות הברית ששואלים אותך תוך כדי. באמת לשמוע. כי כשאתה שואל מה נשמע, בהתחלה מופתעים, מה זה באמת חשוב? Mm-hmm. ואז אתה שומע בתשובה גם את האינטונציה, גם מה נאמר, ולפעמים בסוף על זה צריך לנהל את השיעור, על מה שלומך. ואני לגמרי מסכימה עם זה שגם צריך לשמור על המנהלים. מנהל הוא גם מנהל, הוא גם מורה, הוא גם הורה. וכשאנחנו זוכרים שאנחנו גם וגם וגם, אנחנו נהיה קשובים לכל המקומות שבהם אנחנו נמצאים, וגם לכל התשובות. כן, חווה. מבחינתי, מנהל בית הספר צריך לתת קדימות גבוהה למה שלמה. משם הכל התפתח, ויש לו זכות מלאה ושליחות לשאול את עצמו מה הוא צריך כמנהל, כדי לפתח סל שיהיה ברוחו בבית ספרו. כל השאר יקרה לאחר מכן באופן טבעי. אוקיי, גילי. אני חושבת שהנושא של אותנטיות ורלוונטיות, אני חושבת שכולם הראשונה מדברים למידה חברתית רגשית, ואולי לפעמים גם מחפשים איזשהו טקסטבוק, אני חושבת שה... תשמעי, מחפשים איך להתחיל, נכון, וזה קשה, נכון, כי ניתן מין מילה כזאת, כן. צריך לדעת איך להתקדם, כן. איך, מה לעשות איתה. אבל אני חושבת שהסיפור של ההקשר המקומי, של להסתכל על בית הספר שלי, עם האוכלוסייה הספציפית שאנחנו משרתים, עם הרכב המורים, אולי יש לי הרבה מורים חדשים, או הרבה מורים ותיקים, זה יש, לבית ספר יש חיים. כן. ולמידה חברתית רגשית היא צריכה להיות משהו שנובע מתוך החיים האלה. אז ההתאמה הזאת, שבכל בית ספר זה יהיה מותאם לבית הספר, אני חושבת שזה פיצוח חשוב. משפט סיכום שלך, שרון. אני מאוד מתחברת למה שאמרתם על המקום של המנהל עם עצמו. אני חושבת שמה שנותן לי את הכוח להוביל את הלמידה החברתית הרגשית, זה שאני לא שוכחת את עצמי. ולא מנהל צריך לשכוח את עצמו, ולא מורה צריך לשכוח את עצמו, ובטח לא הילד. סטל מדבר על ניהול עצמי. אז קודם כל אני צריך לדבר על מי אני בתוך העולם הזה, ומה עושה לי טוב, ולאתר את המקומות שקשה לי איתם, ולדעת להתמודד קודם כל עם עצמי, לפני שאני מתמודד עם אחרים. יפה. טוב, תודה רבה לכולכן, תודה לגילי לייבושור, שרון חיון, דוקטור הילה הדס ודוקטור חווה פרידמן, תודה לכן, אנחנו ממשיכים. בית הספר יוצא מגדרו, אנחנו נמצאים לפני הפאנל האחרון והחביב של היום הזה, השנה נכנסנו אליהם הביתה, והם נכנסו אל בית הספר, ההורים. אז איך ממשיכים מכאן? איך מנהלים נכון את הקשר עם ההורים? איך הופכים אותם למעורבים, אך לא מתערבים? אתי ססי, מנהלת האגף לחינוך יסודי, בבקשה. כבר בשנות ה-60 של המאה ה-20, כתב רבי שמעון רפאל היר, שבתי הספר וההורים משלימים זה את זה. ואין האחד יכול להיות תחליף לשני. בשגרה, הקשר בין ההורים ובית ספר נע לרוב בין תפיסת ההורים כאילוץ, אין לנו ברירה, לבין תפיסת ההורים כהזדמנות. הקשר הזה עמד למבחן כאשר הלמידה עברה מבית הספר אל המרחב הביתי, ותפקידם של ההורים וצוותי החינוך מוסגר מחדש. מחד המורה וההורים והתלמידים היו רחוקים פיזית, ומאידך היינו קרובים מאי פעם, כולנו התארחנו בבתים זה של זה. סימני הקריאה ביחס לתפיסת תפקיד המורה וההורה, וגם התלמיד, התחלפו בהרבה מאוד סימני שאלה. האחריות והבעלות על הלמידה התכנסו לסדירויות ושגרות חדשות, הגבולות התשתשו, ונדרשנו גם לניסוח כללי אתיקה ופרטיות בהתאם. אז מה אנחנו לומדים מהמחקר? מחקרים מלמדים אותנו שלשיתוף
ותקשורת מיטבית בין המסגרת החינוכית לבית, יש השלכות מרחיקות לכם ומאוד מאוד משמעותיות, על רווחת התלמיד, על המוטיבציה שלו, על הלמידה שלו ואפילו על ההישגים שלו. חשיבות הקשר וההדדיות מחייבת אותנו בין היתר לגלות מודעות למאפיינים השונים של המשפחות, לחוסן שלהם במיוחד בתקופה הזאת, ליכולת העמידות בהתמודדויות היומיומיות בשגרה, וכמובן, כמובן, בעיתות חירום ומשבר מתמשך, כדוגמת אתגרי השנה האחרונה. חשוב לזכור כי ההורים אינם מורים, ואין לנו ציפייה שיהיו מורים במקומנו. זו המומחיות שלנו, ההוראה היא מומחיות של המורים. הציפיות צריכות להיות ברורות. הציפייה שהם אלה שיאפשרו תנאים מיטביים ללמידה. אקוסיסטם תורם ומכיל התלמידים, כל המעטפת, יכול להיווצר רק כאשר גם ההורים ובית הספר מגויסים לכך ופועלים יחדיו. בית הספר חברים, חברות, הוא עוגן חשוב בהתפתחות של התלמידים, בשיח מעמיק עם ההורים, ואפשר להגיע לתוצאות יוצאות דופן. ביקרתי בשבוע שעבר בבית ספר בני אור בקדרון, ופגשתי שם את מנהלת בית הספר שירלי, ואת הורי בית הספר שלה, שהציגו בפניי את הפערים הנוגעים לקשר בין ההורים ובית הספר. בעקבות העבודה המצוינת שראיתי, הזמנתי את מנהלת בית הספר להיות שותפה בפאנל הבא. אז בואו נשמע אותה ואת השותפים הנוספים בפאנל. תודה רבה לאתי, שלום לעינב לוק, מנהלת אגף בכיר שירות פסיכולוגי, ייעוצי במשרד החינוך, למרום שיף, יושב ראש הנהגת הורים ארצית, למג'דה נטור, מנהלת בית הספר ירוק מתמיד, אל זהרה בקלנסווה, ולשירלי גלמן, מנהלת בית הספר בית אור בקדרון. עוד מעט נתחיל ככה בדיון שלנו, אבל קודם קפיצה אחרונה אל בתי הספר שליוו אותנו לאורך הכנס, והפעם מה הם חושבים על מעורבות הורית. אחד מהרכיבים המרכזיים בבית ספר זו השותפות של ההורים. בתקופת הקורונה המעורבות הפכה להיות ממקום שהוא בינוני למקום מאוד מאוד עליון. הורים הפכו להיות שותפים גם בלמידה עצמה. ההורים יזמו מפגשי זום מעשירים למול התלמידים וממש נכנסו לתוך תוכנית הלמידה השבועית של הכיתה. קיבלו הצצה לתוך הכיתה, איך הכיתה מתנהלת, מהו השיח שמתנהל בין המורה לבין התלמיד. האינטרס שלנו משותף ולכן אנחנו עובדים בשיתוף פעולה צמוד. אני חייבת להיות יותר מעורבת, אם זו ברמה היומית, בתקשורת מול המורה, מול הילדים. לנצל את ההזדמנות הזו של מעורבות ההורים שנוצרה בתקופת הקורונה, ולתת להורים גם התמיכה שהם צריכים. ודווקא עכשיו שאנחנו חוזרים לשגרה, אנחנו כן רוצים למנף את הקשר הזה שנוצר. היום אנחנו מתכננים כבר להפעיל תוכניות בשיתוף ההורים בתוך בית הספר. וההבנה שאי אפשר לעשות חינוך בלי הורים רק הלכה והתחזקה בעקבות הקורונה, ואין לי ספק שזה יהיה משהו שימשיך איתנו גם קדימה. עינב, אני רוצה להתחיל איתך. לחזור אחורה אי אפשר, ואולי גם לא צריך. יש תוכנית למסגר מחדש, מערכתית, לכל מדינת ישראל, את היחס הזה, את מעורבות ההורים? אז כן, קודם כל אני אגיד שהנושא של שותפות הורים, זה אחד המרכיבים החשובים שאנחנו צריכים לתת עליהם את הדעת באופן ארוך טווח וקצר טווח. אני אגיד קודם כל שההבנה שלנו היא שהנושא של שותפות הורים הוא אחד המפתחות להצלחה של מערכת החינוך. זאת אומרת שככל שההורים יהיו שותפים, משמעותיים, יהיה לנו קשר מיטיב איתם וסדור, בשקיפות, תוך אמון, אנחנו נצליח לקדם את כל מערכות החינוך. אני אגיד שהמחקרים מראים שגם הישגים משתפרים, שגם האקלים הבית ספרי, שגם הרווחה הנפשית של התלמידים, הרווחה הנפשית של הצוותים החינוכיים, האקלים הבית ספרי, המון מרכיבים נמצאו כאפקטיביים, כשמערכת היחסים בין ההורים לבין מערכת החינות היא מיטבית והיא שותפות. אני יכולה להגיד שזה דבר שהבנו מזמן, זה לא דבר שהבנו היום. אבל תקופת הקורונה הכניסה מרכיב נוסף. מראה מגדילה. ממש, זה, אנחנו מבינים את זה היום ביתר סט. ההורים, הדלת הכיתה נפתחה. ההורים בעצם נכנסו לכיתה, ראו מה קורה לילדים. הם אלה שאפשרו לילדים לקיים את הלמידה בבית. בלי ההורים אי אפשר היה לקיים את הלמידה באופן מיטבי.
הם ראו איך המורים עובדים בכיתה, הם ראו את המערכות, הם היו שותפים בתהליך הלמידה, ואני אגיד יותר מזה, לא רק בתהליך הלמידה, גם בתהליך החברות של החברים שלהם, גם ברווחה הנפשית, במצוקות, הם נעזרו בצוות החינוכי. בעצם קרו הרבה מאוד דברים. צוות החינוכי נזקק להורים וליכולת שלהם לאפשר את תהליך הלמידה בבית, וההורים נזקקו לסיוע של הצוות החינוכי, לעזור להם להתחבר לילדים, לשמור על הקשר עם החברים, לשמור על הרווחה הנפשית. ולכן אנחנו מבינים יותר ויותר שאין לנו דרך אחרת אלא לחזק את השותפות. נמצא איתי כאן מרום שיף, שאנחנו מקיימים בחודשים האחרונים צוות משותף כדי לגבש את המדיניות של שותפות ההורים, בין ההורים למערכת החינוך. וזה דורש עבודה, זה דורש תהליך של הסדרה, גם ברמת מטה, ברמת מחוז, ברמת רשות וברמת מוסד חינוכי. כן. בעצם אנחנו צריכים להגיד שכדי לקדם את זה, אנחנו צריכים לייצר סדירות קבועה, לדבר על הדברים, לייצר את השותפות. כן, צריך למסגר את זה מחדש, אין ברירה. וזה קורה כבר תוך כדי תנועה, כי אתם למשל, התחלתם עם התהליך הזה עוד קודם. אנחנו התחלנו את התהליך של השותפות עם ההורים, כן. לפני הקורונה, שלוש שנים. שלוש שנים, רק כן. שלוש שנים לפני. רק שלוש שנים לפני, כן. זה מסדר, הקמנו בית ספר להורים, זה בית ספר שמזם, זה מזם בית ספר שהוקם, בתוך בית הספר בתמיכה של תוכנית מפרס במשרד החינוך, ושם אנחנו ממש ניסינו למסד את הקשר עם ההורים בצורה יותר יסודית, יותר תביא תועלת על המערכת הבית ספרית בכלל, ועל החברה, כאילו החברה הרחבה גם ביישוב וגם מחוץ ליישוב. התפיסה הייתה מאחורי הקמת בית ספר להורים, זה שכן, אנחנו מאמינים שההורים הם שותפים, הם חלק גדול, בבניית התוכניות הבית ספריות שיכולות להשפיע על התלמידים. במסגרת בית ספר הזה היו קבוצות הורים שחונכים קבוצות אחרות, אבל גם היה מספר קטן, כאילו, כמה הורים מבית הספר שיש להם הכשרות מסוימות, מנחי קבוצות, מאמנים, פסיכולוגים, עובדות סוציאליות. כל אחד מביא את הערך שלו. שלו כן, כן. מביא את הערך הנוסף שלו לבית הספר, חונך קבוצה של הורים, משך מפגש אחד, סדנה, מפגשים סדנאיים של 12 מפגשים, למשל, בשנה, וזה היה מתבסס על הדבר הזה, שאנחנו לוקחים מומחים מתוך בית הספר, ומעבירים את זה, כאילו, חונכים, כן. כמו אותם מורים של בית הספר. וזה הוכיח את עצמו? הוכיח את עצמו. בשעת המשגיע, המשבר הגדול, זה הוכיח את עצמו? זה הייתה הדלת הכי גדולה שנפתחה. זה פתאום אנחנו יצאנו עם הקורונה ללמידה מרחוק, אנחנו צריכים להגיע לכל בית, ואז שנינו, כאילו, חשבנו איך אנחנו נעשים את זה, ואז לקחנו קבוצות הורים, על אותו עקרון, קבוצות הורים שיש להם ידע טכנו-פדגוגי, שיש להם ידע טכנולוגי, לקחנו אותם. וגייסנו אותם? בדיוק. גייסנו אותם, והם המשיכו בתהליך איתנו, שחנכו קבוצות הורים שאין להם ידע בזה, מבוהלים, לא רוצים, מסרבים להיכנס לתהליך של למידה מרחוק, ואז הם חנכו אותם, וזה מאוד עזר לנו בתוך בית הספר. אני רוצה לשאול אותך, דווקא על כלים, בוא נדבר רגע, נצלול לפרקטיקה, כי בהגדרה, הכשרה של מורה זה להתנהל מול התלמיד. נכון. עכשיו הוא צריך ביתר סט ללמוד להתנהל מול ההורה. לגמרי. ולא רק להרגיש מאוים, כן מתערב לי, לא מתערב לי, איך לקחת את זה לשלב הבא? נכון. אני רק רוצה להגיד מילה על מה שאת אמרת, לפני שאני עונה על שאלתך, שבעצם מה שאת מתארת כאן, שכשיש תשתית טובה של יחסים ושל קשר, היא מסייעת לנו בכל מקרה, בטח במצבים של חירום. כן. וזה מחזק ומעביר אותי לשאלה שלך, שאנחנו צריכים בהכשרה ללמד את המורים, את צוותי החינוך, כלים גם ביצירת התשתית הזאת. איך מייצרים קשר של יחסים? איך בונים מערך מלכתחילה של קשר, יחסים ואמון בין שני הצדדים? וגם איך מתנהלים במצב של חירום, של משבר? זה כלים שהם משלימים אחד את השני, אבל המורים זקוקים לשני סוגי הכלים. אבל את חושבת שצריך גם להגדיר את הגבולות בצורה מאוד ברורה? לגמרי. כי אין לזה, אני לא ישבתי בבתי ספר, ואפילו לא ישבתי, הילדה שלי קטנה מדי בשביל ללמוד בזום, אבל אני יכולה לדמיין מצב שבו ההורים לוקחים את זה צעד אחד קדימה, או לא כל הורי יכול להתערב במידה שווה, זה צריך להיות מוגדר מאוד. זה גם צריך להיות מוגדר, זה גם צריך להיות מוגדר, וגם צריך ללמוד לעשות את זה. כי אני חושבת שצריך לייצר על מה יש לנו הסכמות, על מה אנחנו מזמינים לשותפות ולקשר, ואיפה הגבולות החד משמעיים שאנחנו לא עוברים עליהם. כן. כי אם לא יהיו דברים מוגדרים מאוד, גם על מה יש הסכמות וגם על מה יש גבולות, בעצם אנחנו מייצרים כן. קונפליקט מאוד גדול, וצריך להבין שהקשר הזה הוא מיטבי, כמו שאמרתי, אבל באופן אינרנטי הוא כולל קונפליקטים.
אנחנו רואים את הדברים מנקודות מבט שונות לפעמים. ברור. ההורה רואה את הילד שלו, את הרצונות שלו, את הצרכים שלו, ומנהל בית הספר, המורה, רואה את זה מנקודת מבט רחבה, וככל שאנחנו נבין מלכתחילה שיש כאן קונפליקט אינרנטי, צריך ללמוד איך מנהלים אותו, איך מייצרים תשתית של יחסים, ואיך פותרים כשמתעורר קונפליקט. Mm-hmm. ומה שתצעק זה בעצם שהייתה לכם תשתית טובה, ואז שהיה קושי, יכולתם להתלבש על אותה תשתית מצוינת. לגמרי. טוב, תכף אני אפתח איתך את העניין הזה, אני רוצה שנפנה לשאלה מהשטח. יש לנו שאלה מאפרת טובול, מנהלת בית הספר יצחק רבין באשדוד, הנה. שמי אפרת טובול ואני מנהלת בית הספר על שם יצחק רבין באשדוד. מעורבות הורים היא אחת האבנים הגדולות והמשמעותיות בתפיסה החינוכית בבית הספר. אנחנו מאמינים שתפקידנו לייצר מנגנונים שיסדירו את נושא מעורבות ההורים כחלק מהתרבות הבית ספרית. בזמן הקורונה, הכיתה נכנסה לתוך הבתים, לסלון, והפכה בעצם את ההורים בעל כורחם להיות שותפים באופן פעיל ומשמעותי בתהליך הלמידה של הילדים. עכשיו, משחזרנו חזרה ללמידה פיזית, ישנם הורים שהתעייפו ובחרו לקחת צעד לאחור, והיו הורים שדווקא המעורבות שנכפתה עליהם בתקופת הקורונה הובילו אותם ממעורבות להתערבות. השאלה שלי אליכם, אל הפאנל, היא מה ניתן לעשות כדי ליצור מחדש איזונים בתפקיד ההורים בתוך בית הספר? מה בין מעורבות להתערבות? אני חושבת שניתן לך עיניו לענות, כי כבר נגענו בזה קצת, והנה זה עולה גם מן השטח. נכון. אני חושבת שאת מעלה סוגיה מאוד נכונה. אנחנו נמצאים באיזה מקום שצריך לייצר את האיזון מחדש. ואיך מייצרים את האיזון מחדש? צריך לעשות תאום ציפיות, צריך לדבר על הדברים, צריך להגיד, המורה צריכה להגיד מה הציפיות שלה, ההורים צריכים להגיד מה הציפיות שלהם, ולנסות להגיע לאיזשהו עמק שווה, אם כי אנחנו צריכים להבין שגם המציאות השתנתה. אנחנו לא נחזור לאותה נקודה שהיינו. אנחנו צריכים לקחת את מה שהיה כהזדמנות לשותפות ולקשר, ולהעמיק את היחסים ולראות מה הערך המוסף של כל אחד. Okay. אז זה בעיניי הדבר שמחייב שיח מחדש והגדרה מחודשת, תאום ציפיות עם עמדה שאומרת, בואו ניקח את השותפות הזאת צעד אחד קדימה. אחד קדימה. בואו ניקח את ההזדמנות ונממר. אתה אבא בעצמך, אני רוצה בשמחה. תכף נמשיך לגעת. אתה אבא בעצמך לכמה? 3-4? 4. מה אתה חושב שההבדל המרכזי אחרי שנת הקורונה, בהקשר הזה של מעורבות הורית? אני חושב שקודם כל, הקורונה, הלמידה היא נכנסה אלינו לבתים. חשפנו את הבית שלנו בפני בית הספר. פעם בית הספר הכיר כנראה חלק מהילדים הרבה פחות טוב, משום מכיר אותם היום. אני חושב שאסור לוותר על זה. אמר לי פעם אבא, שהוא סיים שנת לימודים, המורה לא מכירה את הבן שלי. זה הדברים הכי נוראים שאפשר לשמוע אותם. חייבים להכיר את הילדים, להכיר את הקהילה. אנחנו לא מדברים ברמת מדינת ישראל היום שהכל אותו דבר. כל בית ספר הוא קהילה בפני עצמה. כל מוסד חינוכי הוא קהילה בפני עצמו. לכן צריכים להתאים לכל בית ספר את הסוג מעורבות שמתאימה שם. כי מה שמתאים לי, לא תמיד מתאים לכל הורי אחר. כן. לכן חייבים לקיים שם דו שיח, להגיע להבנות. להגיד מה הגבולות של אותו בית ספר, במה אנחנו מעורבים, במה אנחנו לא מתערבים. הקורונה הראתה לנו דברים נהדרים. דו שיח עם הבנות, ואין לי ספק שבכל מקום אפשר להגיע להבנות האלה, יהיה מכפיל כוח באותו בית ספר. שמענו, איפה שיש תשתית, היה משבר שלא דיבר. פשוט התשתית עשתה לבנות את המשבר הזה. כן. והם יצאו ממנו בצורה כנראה הרבה יותר טובה, וכנראה שהלמידה הייתה מיטבית. וגם הבעיות שהקורונה עוררה, והיא עוררה המון בעיות, ולא בתחום הפדגוגי, הרי הבעיות הגדולות בקורונה הן לא בכלל בתחום הפדגוגי היו, הן בצד החברתי, הרגשי, הנפשי, הרגשי, זה הבא. ואין לי ספק שאיפה יש תשתית, ויש איפה הבנה שטובת הילד היא במרכז, ובסוף הילד מתחנך בשני מקומות מרכזיים, בבית ובמוסד החינוכי. ואם שני המקומות האלה מדברים אחד עם השני, לטובת הילד, תוך התייעצות אחד עם השני, תוך דו שיח אמיתי עם היכרות, כי צריכים להבין, הבתים הם לא שווים. אחד עובד עד שעה מאוחרת, ואחד חוזר הביתה מוקדם, ואחד לא עובד. ואחד, שני ההורים בבית, ואחד לא, אין, יש רק הורה אחד בבית. זה שונה, הבעיות הן שונות וצריכים להבין, ושאתה מבין את הבעיות של הילד, אתה גם יודע להתנהל איתו.
אתה אומר שדרך השנה הזו הייתה הזדמנות של בית הספר לראות את הבית. הייתה גם הזדמנות, כמו שאתה יודע היטב, של הבית לראות את הכיתה. לגמרי. לראות את בית הספר. ואת הקושי בלימוד שם. בדיוק. קצת מהתחושות שלך, איך נראית ההצצה הזו, נכון שזה מאוד כללי, כן? אבל יותר טוב מרע? קודם עכשיו כל... כשההורים רואים כמה מורכב התפקיד הזה של ההורים? קודם כל, ההורים הבינו שלהיות מחנך במדינת ישראל זה לא פשוט. זה לא קל. זה אחד התפקידים אולי החשוב ביותר במדינת כן. ישראל, ובטח הוא לא פשוט ולא, ובימינו אנו. עכשיו, הקרקע השתנתה, התנאים השתנו ממה שקרה לנו. אפילו הלמידה העצמית שהייתה כן. נהוגה אצלנו בבתי הספר, גרמה למעורבות יותר של ההורים. ההורים הבינו את המחנכים. אני לא חושב, אחד הדברים שהכי מעציבים אותי מהקורונה, שלמרות העבודה המאוד מאוד קשה, שעשו אנשי החינוך בתקופת הקורונה, הערכה אצל ציבור ההורים לא עלתה כלפי צוותי החינוך, ובעיקר... אתה חושב, כן? כן, בעיקר לא למורה הפרטי שלך, כי אני יודע מה אני חש לאותה מורה פרטית של הבן שלי. מבחינתי, אין עליה, באמת, אין עליה. היא פשוט, כל מה שהיא אומרת לי היום, זה בגדול כמו... קדוש מבחינתי. קדוש, ממש ברמה אז, הזאת. אז למה אתה אומרת מה שאתה אומר? אני חושב שזה נפל קצת על הנציגות, איך דברים יצאו החוצה לתקשורת, ולא מאשים חס וחלילה את התקשורת, איך זה הובא החוצה, שאנחנו הסתכלנו לתוך הבית ספר הפרטי שלנו, ברוב המקרים, כן. אני חושב שהייתה עבודה טובה מאוד, הייתה השתפרות, הייתה, הבינו את הקשיים של המורים, נעשתה עבודת קודש. במקומות מסוימים, אפשר להזכיר כל מיני נקודות, זה היה מרגיז לשמוע. אוקיי. אבל ברמת מדינה, אני חושב שיש הליכה קדימה, אבל עכשיו תפקידנו של כולנו, דרך אגב. למנף. למנף, כן. ולעשות את זה יותר טוב. טוב, אני רוצה שתכשיר לי, את נכנסת ופגשת קהילת הורים מאוד חזקה, נכון? כן. קהילה חזקה היא קהילה שיש לה סיי. יש לה דעה. יש לה דעה על הכל. יש לה דעה על הפדגוגיה, יש לה דעה על החלקים הרגשיים חברתיים, יש לה דעה על כוח האדם שנמצא בתוך בית הספר, יש לה דעה על איך חינוך צריך להיראות ב-21. אבל לא רק שיש לה דעה, יש שאיפה קהילתית גם להשמיע אותה וגם להיות מאוד פעילים בקביעת הצוויון הבית ספרי. אוקיי. ופה יש איזושהי... מגמה מאוד מאוד קונפליקטואלית שמתקיימת על בסיס יומיומי. מי קובע את המדיניות, מי אחראי עליו. האם להורה בעצם יש מקום לבוא ולהגיד, אני חושב שכך צריך להיראות? אפרופו הגדרת הגבולות שדיברנו וגם, עליה. ואני מאוד מסכימה, ואני חושבת שכדי לייצר באמת הגדרת גבולות נכונה, צריך בחלק הראשוני של התהליך להגדיר שקיים פה צורך בהגדרת גבולות. כן. לזהות אותו, זאת אומרת, קודם אוקיי, כל, בוא נדבר על הדבר הראשון, הראשון, נגדיר את כללי המשחק. נגדיר את הכללים מחדש. מה, סתם, את יכולה לקחת אותי לדוגמה, לסיפור? יש לך מלא כאלה. יש לי באמת למחביר, אבל אני אקח לסיפור שהוא בעצם בדיוק בתחילתו של תחילתה של תקופת הקורונה, שאנחנו יכולים להסתכל על איכן זה פוגש בית ספר, אם התשתית היא לא באמת תשתית עמוקה. אז אני אומר שאצלי בבית הספר, לאור קהילה מאוד תובענית ודעתנית, נעשו תהליכים מקדימים של יצירת קשר משמעותי, אבל הקורונה תפסה אותנו ממש באיזשהו משבר קונפליקטואלי עמוק. כי ממש בסיומו של הגל הראשון יצאו הנחיות לבתי הספר לגבי מסיבות סיום, ואנחנו בית ספר 8-שנתי. אצלנו מסיבת סיום זה ממש מסורת, יש מופע גדול, 8 שנים זה הרבה מאוד זמן עבור תלמיד, והתלמידים היו ערוכים לאורך השנה לעלות מופע גדול. של מסיבת סיום, אבל הנהלים הגיעו ואסרו על התכנסות באולם. כן. לקראת חודש יוני הנהלים קצת נפתחו, הם אפשרו התכנסות באולם, אבל הם אסרו על בתי הספר לקיים מסיבות סיום. למעשה הצוותים לא יכלו להיכנס לאולם וללוות מסיבת סיום ומופע סיום. ופה הייתה דילמה מאוד גדולה. מה עושים? ההורים הרגישו שזאת זכותם של הילדים לעלות על הבמה, מגיע להם, הם עברו תקופה קשה, כן. הם עברו 8 שנים בבית הספר, והצוות אמר לא, אם יש נהלים אנחנו אוכפים אותם, ואנחנו ניתן חלופות אחרות, נצלם את המופע, נייצר משהו אחר, ופה אני חושבת, זאת הייתה נקודת המשבר הגדולה שבית הספר חווה, כן. ברמת קהילה חדר מורים, כי ההורים אמרו אוקיי,
מורים יקרים, אם אתם לא יכולים להיות באולם, אל תהיו. אנחנו נקיים את המופע באולם, המופע יעלה, אנחנו נסריט אותו, ואנחנו נשלח לכם, מורים יקרים, קישור. בואו גם תשבו בחדר מורים, תצפו במופע ונארגן לכם כיבוד. הייתה איזושהי ראייה נכונה מבחינתם, שאומרת, אם אתם לא יכולים להיות איתנו, תהיו איתנו מרחוק, תהיו אתם הקהל מרחוק. כן. ופה הגדרות התבלבלו. איך שיניתם את השיח? איך שינית השיח? אני אומר שהסיטואציה הייתה מעוררת אלבון, וצריך קודם כל להכיר בזה. וכדי לשנות את השיח, היינו צריכים לעצור. היינו צריכים לנשום עמוק. היינו צריכים לעצור את הדיאלוג. אני אמרתי ליושב ראש הנהגת ההורים, אני מצטערת, אנחנו לא מדברים הקיץ. אנחנו קודם עוצרים. וכדי לשנות את השיח, אני גם הבנתי שאני צריכה להביא מישהו מבחוץ. אני מאוד מושקעת בזה. חדר המורים מאוד מושקע בזה רגשית. הדיאלוג הפינפונגיאלי הזה יכול להיות מאוד מאוד שלילי. והכנסנו גורמים חיצוניים. אז הכנסנו יועצת ארגונית מטעם הרשות, שעשתה תהליך גם עם הנהגת ההורים בהגדרה של מה המקום של הנהגת הורים, מה זה אומר הנהגת הורים ולא ועד מוסדים, מה זה, מה אתם מובילים באמת, וגם עם חדר המורים, מטעם המשרד יש לך מדריכה לחדר המורים, לייצר חוסן, ובעצם התחלנו תהליך של הגדרה משותפת. אני חושבת שזה תפס את בית הספר ביצירת מענים חדרים, כן. בהבנה של גבולות השיח, וגם הגדרה של איך השיח הזה מתקיים. מה עושים ומה לא עושים. עכשיו יותר טוב. עכשיו הרבה הרבה יותר טוב. אז מה הצעד הבא? אם, יודעת, אם עכשיו טוב, איך יהיה מצוין? איך את לוקחת את הדבר הזה וממנפת אותו? על רצף שיתופי הפעולה, יש פעולות מגוונות של שיתופי פעולה. אז יש פעולות של לשתף בידוע ועדכון, שזה הרצף הנמוך ביותר. במדרג הגבוה ביותר יש יצירת מעגלים של שיתופי פעולה שאנחנו נמצאים שם עכשיו, שזה יצירת מיזמים משותפים, שזה יצירת דיאלוג שאומר לקהילה, אוקיי, מה הצרכים שלכם? אל תבואו עם מה אתם רוצים שיקרה, תבואו עם מה הייתם רוצים, מה הצורך שלכם, תעלו צרכים, אנחנו נגייס יחד את הפתרונות. לפעמים הפתרונות מגיעים מדיאלוג משותף, ולפעמים הפתרונות מגיעים מצד בית הספר. בית הספר אומר, אוקיי, אנחנו שמענו את הצורך, ככה אנחנו פועלים. אנחנו נפיק את הפתרון. אוקיי, מג'ד, אני רוצה לשאול אותך, זה נכון שאת מחוברת לכל קבוצות הוואטסאפ של כל נכונה השמועה? כן, זה נכון. יש לי 25 כיתות בתוך בית הספר, אני נמצאת ב-25 קבוצות וואטסאפ של ההורים, ואני נמצאת בכל רגע. אני מקווה שהם על השטק לפחות. לא, זה לא השטק, לא השטק. בגלל שזה בכוונה, נעשית את זה בכוונה, כדי להיות, קודם כל לשמור על קשר אישי, כמנהלת, יחס אישי עם ההורים, עם כל הורה ועם כל אימא של הילדים. זה מאוד שני, קשה, אבל. קשה, כן, אבל זה התפקיד שלי כמנהלת בית ספר. אוקיי. ואני מתחילה את היום הלימודים שלי בבוקר, ואני, בקורונה אין שעה אין. לסיום אין. יום לימודים, זה יום פתוח, זה לא... ואז אני נמצאת שם, כן, כדי בדיוק להיות ממש אונליין כל הזמן, עם התלמידים ועם ההורים, לטפל בכל נקודה, בכל בעיה, לממש לדעת איפה כל התלמיד נמצא. אני גם, דבר מאוד חשוב בשבילי, לדעת מי מהתלמידים המחוברים, מי מההורים המחוברים, מי מהתלמידים המתקשים, ההורים המתקשים, מי שלא נמצא, אני בכל יום, בסוף כל יום, אחרי כל קבוצות הוואטסאפ, אני בודקת מי לא נכנס בכיתה, מי לא היה שם, יחד עם המורות, כן, ואני אישית, אני מתקשרת להורים אישית, אני נותנת למחנכות, כן, להתקשר, אבל גם אני אישית, אם יש תלמיד, למשל, מתמיד, יומיים, שלושה ימים, לא היה כמה שיעורים, תדירות של שיעורים מסוימים, למקטוע מסוים, למשל, שלא נכנס, גם אני מתקשרת להורים. עוקבת, אחרי כל תלמיד ותלמיד, זה הייתה המשימה שלי. ככה ראית את המשימה שלי כמנהלת בית ספר. אז אפרופו משימות, אני רוצה רגע לשאול את כולכם, מאיפה יוצאים מכאן? כלומר, איך כל אחד ואחת מאיתנו צריכים לצאת מגדרם ומגדרן, כדי לקחת את יחסי ההורים בית הספר לשלב הבא? אני אתחיל ואולי אני אתייחס למשהו ששירלי את אמרת. אני חושבת שאת הדגמת בצורה הכי טובה שתהליך ההכשרה הוא לא נקודתי והוא לא חד פעמי. בעצם תהליך ההכשרה צריך להתחיל בתחילת התהליך של הצוות החינוכי, של המורים, של הגננות, של המנהלים, אבל גם שיהיה לנו את הכלים
להכשיר וללוות במצב קונפליקטואלי ומשברי. כי אני חושבת שמה שאת תיארת זה שקורה משבר, אתה רגע זקוק שמישהו גם מבחוץ יבוא ויתבונן על זה במבט על. יהיה מסוגל להכיל גם את הכאב, את האכזבה, את הכעס של שני הצדדים. יהיה מסוגל ללוות גם את צוותי החינוך וגם את ההורים, זאת אומרת, ההכשרה כוללת את שני הצדדים ולהביא אותם למקום של דיאלוג. אני חושבת שמשרד החינוך בשותפות עם המנהלים שמציגים כאן דוגמאות באמת מאוד מאוד מרשימות, ואתה דיברת על שונות, מה שאת מציגה זה מתאים לך לקהילה שלך, לאישיות שלך, ומה שאת מציגה, זאת אומרת באמת כל אחד מביא את זה למקום, כל עוד העמדה שלו היא בעמדה של להוביל את זה לשותפות נכונה. טוב, אותך שמענו ואת הסיכום הפנומנלי הזה של לעקוב כמעט פרטנית ויחידנית, משפט סיכום שלך. רוצה להתייחס, אני לא חושב שצריכים לצאת מגדרנו. זה לא לצאת מגדרנו, זה לעשות תהליך מובנה. להתחיל כבר בתחילת שנת הלימודים הקרובה, להכיר את הילדים, להכיר את המשפחות שלהם, לדעת מי הקהילה האמיתית שלנו, לנהל פשוט דו שיח בתוך בית הספר, עם הנהגת ההורים, עם כלל ההורים, מה מתאים לקהילה הזאת, איך היינו רוצים לנהל את הדבר הזה, ובתהליך מובנה, וגם אם יש בעיה, ויהיו בעיות, ואין דבר כזה, שום דבר הולך חלק. ברור. אז יש גורמים חיצוניים שיכולים לעזור לנו, ולפעמים גם הדו-שיח הפנימי הוא מספיק חזק וטוב, כמו במקרה הזה, ומשם להתקדם ולעשות את זה. סכמי לנו. אני חושבת שכשמדברים על יוצא מגדרו, אז בפנים יש את המילה גדר. אז אני חושבת שפה צריך להתבונן ולראות מה עושים מחוץ לגדר, ומה עושים בתוך הגדר, בתוך תחום בית הספר. וברגע שמבינים את זה, מבינים מה שייך לבית הספר, מה שייך לקהילת ההורים, ואיפה הגשר הזה בין שני המקומות, אז אפשר לבנות את הדרך. אני חושבת שהעשייה בקבוצות הוואטסאפ, או בקבוצות כאלה ואחרות, היא מאוד, היא מאוד לכל בית ספר יש את ה-DNA שלו. היא יכולה להשתנות. ברור, כל אחד ומה שמתאים. אני חושבת שהמשפט המסכם שלי הוא, שצריך להתמודד עם זה, להביא את זה לשולחן, להסתכל על זה בעיניים ולעבוד עם זה. לא להשאיר את זה מחוץ לגדר. נג'דה? אני רוצה להגיד משפט סיום בקשר לשותפות של ההורים. אני אומרת שאנחנו חייבים לשנות את התפיסה שלנו, קודם כל, שההורים הם גורם מאוד משמעותי בחיים של התלמידים בתוך בית הספר, לא רק בבתים, אלא גם בתוך בית הספר עצמו. שם, זה משאב מאוד רציני, שם יש הרבה מיזמים, הרבה רעיונות, הרבה דברים שהם יכולים להציע גם לקדם את מערכת החינוכית. ואז אי אפשר לוותר עליהם. טוב, היינו יכולים לדבר עוד שעות, והשיח עוד יתפתח בהמשך. תודה רבה לכולכם, תודה לשירי גלמן, מורום שף, עינב לוק ולמג'דה נטור. תודה רבה. תודה לכל האורחות והאורחים שהיו איתנו בחלק הזה. עוד מעט תוכלו להצטרף ולהעמיק בנושאים שעסקנו בהם, ובמגוון נושאים נוספים, מעניינים לא פחות, במושבים שאליהם נרשמתם מראש. מיד אחריהם יצטרפו למעגלי השיח, שבהם תפגשו מנהלים ומנהלות מכל הארץ, ותוכלו לדון ולשתף איך אתם מתכוונים לצאת מגדריכם, שתהיה לכם שנת לימודים יוצאת מגדר הרגיל, טובה, רגועה, להתראות בשנה הבאה.